מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. מורי ורבותיי, כשהרב יהודה צלצל אליי וביקש שאני יגיע לפה כמו כל סוכות ופסח למסור שיעור, הכנתי משהו על המשיח. ולא ידעתי שהשתבח שמו בדרך שאדם רוצה לחתמה מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח לי כזאת סייעתא דשמיא. המודעות כבר נתפסו, נדבקו, והנה הבחור שיושב פה מצד ימיני, שמו נתן, הוא לא ירושלמי. אני אקדים בהקדמה ואומר, הוא עבר חוויה קשה מאוד, תכף יספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה לציבור להבין, מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. אבל אני מאתמול יושב איתו ומדובב אותו ודולה ממנו, ולאט לאט אתה רואה שהוא יודע המון דברים. אז אני אקצר לו קצת את העבודה ואת הדיבור, ונקדים ונאמר ככה, הוא לא תושב ירושלים. ביום שני, ט"ו בתשרי, השבוע, חג ראשון של סוכות, הוא הלך להתארח עם אמא שלו, אצל הדוד שלו במודיעין. בשעות אחר הצהריים הוא הרגיש שהוא רועד, הוא הרגיש קור ברגליים ובידיים, הוא חשב שהוא צריך לנוח. הוא נכנס לנוח, ואז מה שקרה מפה, אנחנו ניתן לו להמשיך, מה קרה כי זה הוא. הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, יוצא מתוך האף, ובהתחלה הוא מרחף מלמעלה ולא מבין מי זה האני. האני זה ששוכב כאן על המיטה, או אני זה שמרחף כאן למעלה. זה מפחיד נתן. אוקיי, מה שקרה לי שככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, וגם יום לפני זה, גם היה לי סחרחורות והכל, לא הרגשתי טוב בכלל. מה שקרה לי זה פשוט התעלפתי יום לפני. עכשיו, ביום שני בצהריים, גם, קרה לי ככה, לא הרגשתי טוב, וממש כולי רעדתי והכל. אז פשוט הלכתי לנוח, והייתי על המיטה, פשוט נחתי וחסית אותי בשמיכה, כי אני ממש קר, פשוט לא יודע איך להסביר, פשוט כולי רעדתי וכאב לי מאוד. פשוט הרגשתי שכאילו, פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה, ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואני לא מבין כאילו, אם אני זה מי שאני פה, או מי שעל המיטה, כאילו, ואני לא מצליח להבין את זה. ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף, כאילו, יאנו, אני עולה באוויר בלי מעלית, כאילו, אני פשוט עולה למעלה, ואני יוצא מהחדר, ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד. כן, זה ספר, כשראית גם את כדור הארץ. כן, ואז אני ממשיך, ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ, ואני ממשיך לעלות ולעלות. ואז מה שקרה, זה פשוט, לא יודע איך להסביר את אותו משום מקום, אני נכנס לתוך סוג של מנהרה כזאת, מאוד גדולה, ענקית, ואני רואה בקצה הוא קטן. ואז כאילו במנהרה, לא יודע איך להסביר את זה, יש כאלה עיגולים ככה, אז תדעים, אתה רואה מלא נשמות. ואתה פשוט מתחיל ללכת, והאור נהיה יותר ויותר ויותר גדול, ובסוף אתה מגיע לאור הזה. והאור הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, אור כאילו טוב, שאתה מרגיש ביטחון, אהבה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה, משהו. יש דוגמה בעולם הזה לאור, אתה יכול להשוות את זה לאור של משהו שיש פה בעולם הזה? אי אפשר להסביר את זה, לא יודע. וכאילו, האור פשוט דיבר איתי, כאילו, לא אומר את זה במילים, אבל כאילו, טלפתיה, אתה מבין כאילו שהוא מדבר איתך, אני שואל אותך שאלות, הוא שאל אותי אם אני רוצה למות, אם אני רוצה להתקדם, הבנתי שאם אני חוצה את הקו הזה של האור, אז אני כאילו לא יכול לחזור את זה, הבנתי. פשוט אני לא יודע, אין לי מושג מה לעשות, אני לא יודע. ואז מה שקרה, פשוט הלכתי משם, ופתאום אני מגיע לתוך אולם ענק, עצום. ואני רואה שם מלא אנשים, כל האנשים פשוט היו לבושים יפה, היו ממש לבושים יפה מאוד.
ואני ראיתי את עצמי וראיתי כולי לבוש בבגדים קרועים עם דם והייתי ממש בבושה וכל אנשים כאילו באו בשבילי וסמכו ומחאו לי כפיים והכל וזה ואני כאילו ככה נכנס לתוך האולם ראיתי גם את הרב עובדיה יוסף והוא לחץ את היד, ראיתי אותו שם וראיתי עוד הרבה אנשים שאני מכיר שמתו ועוד הרבה אנשים גם שלא הכרתי פשוט הייתי בתוך האולם הגדול הזה ומה שקרה לי זה פשוט נכנסתי פנימה והיה במה כזאת גבוהה מאוד ועל הבמה היה כזה שלוש אורות, היה אור אחד ממש ממש גבוה שזה היה אמצעי ומצד ימין היה אור קטן וגם מצד שמאל היה אור קטן מה זה האורות האלה? זה כאילו מי שכאילו מעיד עליך כאילו אומר לך מה אתה כאילו האור, אם אני אומר לך את הדברים הרעים שעשית והאור שלא אומר לך מה הדברים הטובים שעשית ויש שם בדים? כן ואתה יודע מי יושב בבדים? מי היה כאילו בבדים יש דיינים, יש שלושה דיינים היה את הרב עובדיה יוסף שהוא היה זה של הבדים אב בדים? כן, אב בדים ומי היה איתו עוד איזה רב איתו? הרב אליה שיבה הרב אליה שיבה איתו? ומי השלישי? ואני לא זוכר באמת שאני מנסה את זה, אני לא זוכר ואז יש יצר הטוב ויש יצר הרע? כן, יש כאילו שתי אורות קטנים יש את היצר ימין, יש לך יצר רע ויש לך יצר שמאל יצר טוב וכאילו זה לא, אתה לא רואה משהו אתה רואה סוג של אור כזה ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה אתה יודע לבד, בלי שיזכירו כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה זה הדבר הזה ואז כאילו פתאום נהיה שקט כאילו כל הרעש הזה שהיה באולם הזה כל המאות אנשים וזה פתאום נהיה שקט גמור ואז כאילו האור הרע הזה מתחיל להגיד כל דבר דבר שעשיתי בחיים שלי כאילו ממש כל דבר מדקדקים שם כל דבר הדבר הכי קטן שאתם עושים בחיים שלכם הכל מראים לכם שם הכל פשוט דיבר איתי על הכל, כל דבר, כל שנייה לשנייה בחיים שלי שהייתה לי דיבר איתי על למה פה ככה ולמה עשית ככה ולמה ככה עבירות כן, הכל וכשאומרים את זה מה מרגישים? מרגישים מבוכה, זה כאילו בושה ענקית שאתה לא... אי אפשר להסביר, ממש שום ענק כאילו בושה ממש מביך מאוד כי כל אנשים מסתכלים עליך ומראים לך את החיים שלך וזה ממש מביך מאוד והוא אומר לך את הדברים הרעים שעשית, למה זה, למה זה עד איפה מראים? עד הדבר שכאילו... כל דבר בחיים? כל פעולה? גם לא... נטילת ידיים, כל... לא רק מצוות בעבירות, כל שנייה ושנייה שעברה בחיים שלך מראים לך ש... מה עשית עם זה? כן, ואז כאילו הוא אומר את הדברים הרעים שעשיתי והכל ואז הוא גמר לדבר ואז הגיע הקול הטוב ואמר את הדברים הטובים שעשיתי כאילו ואז אתם לא מבינים כאילו מה איזה שכר אתם מקבלים על הדבר הכי קטן שאתם עושים כאילו באמת, כאילו הרגשה הזאת של המבוכה והכל הרגע הזה שהוא אמר משהו ממש ממש קטן שעשיתי מצווה קטנה זה כאילו הדבר הכי קטן שאתם מוצאים זה נחשב שם ענק ושאמרו על המצווה הכי קטנה שעשיתי הרגשתי וואי איזה כיף שלבשתי ציצית באותו יום איזה כיף שעשיתי ככה איזה כיף ואיזה כיף כאילו הדבר הכי קטן שם תופך פשוט עולמות שלמים לא יודע איך להסביר את זה כאילו ככה איך אתה יודע שיש שכר הזה? אתה רואה ככל ש... כאילו ברגע שיש שכר כמו אומרים לך צדיק כל האנשים שם צועקים לך צדיק ויש לך אור גם האור זה שראיתי בהתחלה, ראיתי אותו שם, וככל שהוא נהיה יותר ויותר גדול, אתה מבין שהשכר שלך יותר גדול, כאילו, ככל שהוא נהיה יותר חזק. ובעבירות, איך זה? אתה, קודם כל, יש אנשים כאלה, שנקראים אחרי חבלה, שנראה איתם שם, הם נמוכים כאלה, יש להם סקנים, תוכניים שלהם, פשוט יש שש. והם גם מראים לך את העבירות גם שעשית והכל. פשוט כל פעם שיש עבירה, אז מראים לך איש, וכולם צועקים לך רשע, כמו ש... שם, כמו שאתה עושה משהו טוב, אומרים לך צדיק, אז ככה אומרים לך רשע, הכל. פשוט מבוכה, וגם טוב וזה גם רע, אני לא יודע להסביר את זה. ואז כאילו, מה שקרה, לקחו אותי שתי אנשים, כנפיים כאלה, לקחו אותי פשוט, החזיקו אותי בשתי אדם, לא היה ממש עדיין, ראיתי כאילו הכל, ראיתי משהו מקדימה, מאחורה, הכל ככה, הסתכלתי. אתה יכול לראות איך מקדימה ומאחורה, מהצדדים? הכל. באותו רגע אתה יכול להסתכל כל מה שמסתכל. וידעתי גם מה קורה באותו רגע עם הגוף שלי, וידעתי מה קורה בעולם, וידעתי כל מה שקורה בעולם. הכל ידעתי. אבל זה לא היה מעניין אותי, כאילו, זה לא אכפת. אפשר לדעת, רק זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן. ואז כאילו, מה שקרה, שתי אנשים האלה לקחו אותי פשוט, לא יודע איך להסביר, פשוט הורידו אותי עולם למטה, כאילו הייתי בתוך איזה סוג של עולם כזה, הורידו אותי עולם למטה. עכשיו בעולם הזה שהייתי, זה המקום שנקרא גן עדן תחתון, הורידו אותי לשם. ואז פתאום כאילו מראים לי כזה שער, ואני, פתחו לי את השער הזה של האנשים האלה, וראיתי אנשים לומדים תורה, וראיתי את האור הזה, ואוי, זה משהו פשוט ענק, ענק, יפה, האור הזה שראית בהתחלה, זה עוד כלום, מה את האור הזה? כלום, שום דבר, זה משהו טוב.
וזה נקרא גן עדן תחתון, תחשבו מה זה, יש גם דרגות יותר גרועות של הרגשה. אתה יכול לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, זה משהו טוב, משהו יפה, משהו... הרגשה ש... תראו, אתה רוצה רק להישאר שם ללמוד איתם תורה ולהישאר בה במקום הזה, לא לצאת משם. מה רואים, מה שומעים, מה מריחים, מה זה? מריחים ריח טוב, פשוט ריח טוב כזה כמו שיש ריח טוב, אבל אי אפשר להסביר פה בעולם הזה מה זה הריח הטוב הזה שאתה מריח שם. ריח טוב, ואתה רואה את האור ואתה פשוט רוצה להישאר שם ותמיד, תמיד. אין לך יענו דברים כמו פה, יענו חומרים וכל הדברים האלה, זה הכל מוכני. וזה משהו טוב, משהו יפה, משהו הרגשה, הכל הרגשה זה. הרגשה טובה ומפה. ואתה מבין שזה רק כניסה לגלל זה. והרגשתי שזה גם רק הכניסה, כן. היה גם את הבפנים וגם היה דרגות יותר גבוהות. כאילו זה היה דרגה הכי נמוכה, זה נקרא גלל התחתון. עכשיו, יש גם את הצד השני אירוע. יש גם את הצד השני. עכשיו, שמתי ש... זה כנגד זה ברע השם, כן. ואז כאילו, קחו אותי, יש את האנשים שאמרתי לכם, נכון אמרתי לכם שיש משהו כמה חבלה שיש להם בסקנים האלה. אני אסביר לכם בקצרה, יש להם קודם כל מבוסים ככה בשחור, יש להם סקנים ארוכים, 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 יש להם בתוך העיניים, יש להם אש. אמרו לי, כאילו, אנשים האלה עם הכנפיים בהתחלה הטובים רצו להכניס אותי למקום הזה, לגן עדן התחתון הזה. ואז כאילו, פתאום שתי אנשים האלה פשוט המרחבה לנו, לא, כל כך מהר, אתה לא, כמו שראיתם פה, אנחנו גם רוצים לראות אותו במקום אחר. עכשיו שתי אנשים האלה פשוט לקחו אותי, המרחבה לקחו אותי, ואז הביאו אותי למקום של משקל. כאלה מאוזניים גדולות, ראו את הראש שלי, בצורות שלי, כאילו כל דבר ודבר, כאילו כמו שאמרתי לכם, המצוות הכי קטנות שם אתה הופך עולמות שלמים, ממש, אתה מקבל שכר ענק, ברכה שאתה מברך זה משהו עצום, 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 משהו באמת ענק. וגם עבירה, הדבר הכי קטן זה גם משהו גדול מאוד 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 מאוד. לא כדאי. לא כדאי בכלל אף פעמים. קטנות. כן, קטנות, הכי קטנות, זה ממש עוד. ואז כאילו... שמו את המצוות שלי על המשקל ככה, כאילו זה ענק. אתה רואה פה את המצוות, פה את העבירות, שמו אותם על המשקל, אתה ממש רואה את זה. פה את המצוות, פה את העבירות, ואז מראים לך מה יותר, ובהתחלה, אז אני רואה שיש יותר עבירות, עכשיו בסוף היה יותר מצוות, הייתי. ממש שמחתי. יש לך מזל, אתה פחות מגיל 20. כן. ואז כאילו, אמרו לי גם אחרי זה שאם אתה למעלה יותר משלוש שעות, אתה לא יכול לחזור למטה. ואני הרגעתי שהייתי למעלה שנים, אבל אמרו לי שאני אפילו לא כמה דקות הייתי שם. ובעצם נכון, אחרי שחזרתי למטה, זה היה רק רבע שעה בדבר הזה. ואמרו לי שם למעלה שאחרי שלוש שעות אתה כבר לא יכול לחזור למטה. ו... ספר לנו קצת על הגיהנם. הגיהנם? אוקיי. לא, קצת. עכשיו, גם בהתחלה, שאמרתי לכם בהתחלה שעליתי. אז כל הזמן הזה, גם שהייתי שם, כל הדבר הזה, ראיתי עוד אלפי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. ראיתי מיליוני דברים, אני לא יכול להסביר, אבל מלא. עכשיו גם, שאמרתי, כאילו שהייתי שם למעלה משהו מפחיד מאוד, מאוד, מאוד. ראיתי, כאילו גם שמעתי וגם ראיתי, שעליתי למעלה, אז ראיתי פשוט, שמעתי צרחות, צרחות איומות. פשוט אתם לא יכולים לתאר, אתם לא יכולים. והעבירות שאתם עושים, העבירות האלה זה מגיע לשם, ואתם תלכו לשם, אתם תעשו עבירות, לא כדאי לכם, תאמינו. אתם לא מתארים, אתם לא יכולים לתאר מה אני ראיתי שם, איזה דברים. אני שמעתי אנשים צועקים, וואו, ככה, פשוט צועקים מלמטה, צרחות אדירות. ומה שאתה כאילו חושב, מה שהרגשתי באותו רגע זה, בגיהנום יש כמה מקומות, כאילו, זה מה שאני הבנתי. הבנתי שיש כמה מקומות, והבנתי גם מה מרגישים בכל מקום. כל מקום ומקום, הרגשה יותר ויותר גבוהה. עכשיו אתה מרגיש מה הרגשה של כל מקום ומקום, וזה משהו מפחיד. כי כל מקום שם זה מקום משהו מפחיד מאוד. ואתה מרגיש את המקום הזה, אתה יודע איך מרגישים שם. אתה יודע איך קוראים למקומות האלה? כן, אני זוכר חלק. אתה זוכר משם? אני זוכר משם, כן, איך קראו לך. אתה יכול להגיד משמות? אני זוכר מקום אחד שנקרא צלמוות, שזה המקום לא טוב בכלל. אני זוכר מקום אחד שהיה נקרא בור. פשוט ראיתי כיתות כאלה, והכיתות פשוט יצא פשוט אש. לא יודע איך להגיד משהו מפחיד, וואי, לא יודע איך להסביר את זה במילים פה, באמת שאני לא יודע. מפחיד. מפחיד מאוד, כן. וכל השמות האלה, אתה יודע מזה שהיית שם? אני יודע מזה שהייתי שם, ולא... ואתה יודע את זה לבד. ואני יודע לבד, ואני גם ידעתי איזה אנשים יש שם, ואני ידעתי גם כמה זמן הם שם, ואני ידעתי מה הרגשה של המקומות האלה, ידעתי איך זה מרגיש להיות שם, ידעתי את ההרגשה, וזה לא נעים בכלל.
רמוד, ראיתי מקום, פשוט ראיתי כאילו, ראיתי את היקום, וראיתי מלא נשמות מסתובבות ביקום, מלא נשמות מה ראיתי מסתובבות ביקום, מלא. מה זה נשמה? אני לא ממש יודע איך להסביר את זה, נשמה זה רוח סוש של רוח כזה, אין לך גוף, אין לך ידיים, רגליים, אתה מסתכל על מישהו, אין לו עיניים פה כל זה, יש לו כל, אתה יודע מי זה בן אדם הזה, ואתה יכול לדבר איתו, אתה לא רואה גוף בן אדם, פנים, אתה לא רואה את זה, אבל אתה יודע מי זה בן אדם הזה, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע עליו הכל. שרת הרב, הגעת לשם? מה? שרת הרב, הגעת לשם? מה? שרת הרב, הגעת לשם? כן, אמרו לי ש... אמרו לי כל דבר ש... כל מי... מה? כאילו אמרו לי שקודם כל, כל דבר הכי קטן שאתה קורא בחיים, המכה הכי קטנה, הפציעה הכי קטנה, והכל משם, הכל משם. אז אמרו לי שגם זה, אמרו לי בגלל שהייתי צריך להגיע לשם, הייתי צריך להגיע לשם. אוקיי, בוא נחזור לסיור הזה, בוא נקרא לזה סיור. אחרי שיראו לך שיש גן עדן, יראו לך שיש גיהנם, יש שכר עצוב על המצוות, ויש עונש כבד מאוד על העבירות, גם על עבירות קטנות. עכשיו מה? מחזירים אותך לאן? עכשיו, כאילו... בקיצור, מלמדים אותך משהו כמו תבחר. כן, תבחר. אבל אתה בוחר. אתה בוחר, כן. אתה בוחר. ברור שאתה תבחר את הדבר הטוב ואת הדבר עליו. ולא, יש לך הרבה מקרים שאתה לא יכול לבחור. יש לי שחותר עבירות, כאילו, אני לא מבחר. אבל כל מי שפה בעולם הזה, הוא בעל בחירה. אם הוא עשה מצווה, יש לו שכר גדול מאוד. אם הוא עשה עבירה חלילה, אז יש לזה עונש גדול. וזה לפי בחירה של בן אדם. אבל כשאתה למעלה, אתה לא יכול לבחור. נכון, אין בחירה שם. מה מתים חופשי כבן שהאדם נעשה חופשי מן המצווה. מה שעשית כאילו, עשית ואתה לא יכול לתקים שום דבר. אז פשוט כאילו, בוא נסביר לכם מה אני חבר הייתי. אמרתי שאני שאלו אותי אם אני רוצה להישאר שם, הוא לא, אמרו שאחרי שלוש שעות אני בולוג לשם שם. אה, סליחה, שואלים עכשיו? שואלים? הייתה לו חברים עם הפיוקים האלה, ככה נגיד. כן. גם נעימה וגם לא כל כך נעימה. הוא לא רוצה להיזכר בדברים ה... כן, לא רוצה להיזכר. ואז... הוא החליט שם שהוא חוזר בתשובה, ויודע שאחרי 120 שנה שהוא יחזור, הוא ילך לגן עדן. כי הוא... תבוא לסופר קצת על הצעקות שחטפת. הצעקות שחטפתי? כן. שאתה קוראים לך שם. על הציצית? אה, מה? על אבא שלך? אה, אמרו לי כאילו שאני צריך לתקן, שיש כמה דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, שזה משהו, אלא שומעים? שומעים. אז כאילו, ואז אמרו לי, כאילו אמרו לי, ואז אמרו לי שיש דברים שאני צריך לתקן, למשל אני צריך ללבוש ציצית, זה דבר ממש חשוב. וגם כשהייתי שם אני הבנתי כמה זה חשוב, הבנתי גם שציצית זה משהו ענק, כאילו זה באמת שכר ענק. אני אומר לכם, הברכה שאתם מברכים זה שכר ענק עצור, אתם הופכים עולמות שלמים שם. אז ציצית זה וואו, כאילו ענק. ואחרי זה אמרו לי, לא יכול לומר לכם ששאלו אותי אם אני יכול להישאר שם עד 3 שעות הכי הרבה. אז בהתחלה, ברגע שהייתי את הגן עדן, אמרתי, אני רוצה להישאר פה, אני רוצה להישאר פה, אבל אחרי זה גם אמרו את התורה השני והכל, שאלו אותי אם אני רוצה להישאר, אמרתי שאני מעדיף לחזור למטה, למה? כי הרגשתי שאני יכול, אם אני חוזר למטה, אז אני יכול לעשות עוד דבר, עוד מצוות, עוד צחר, עוד הכל, כאילו, אני יכול, אם אני צריך יותר גבוה, ולעשות יותר מצוות, ולהגיד את הרבה יותר גבוה אפילו, אז למה אני חושב שאני יכול לעשות, כאילו, אז אמרתי שאני מעדיף לרדת למטה, כאילו, ולחזור אותי למטה. אמרו לך, למה אתה נגדת לבית? מה הסיבה? יש לך זכות כלשהי, מה? אמרו שיש לי זכות שאני אומר. כן? כן, אמרו לי את זה. זכות של מי? של אבות? של אבות? מה? זכות אבות? של אבא? כן, זה מה שאמרו לי. ואמרו שיש לי זכות כאילו, שאני שם אומר. שהגעתי כאילו. ולא סתם שהגעתי, זה מה שאמרו לי. לבית לסיסי? מה? לבית לסיסי? לפני זה לא לבשתי כל כך. עכשיו יש לו ציציות, יש לך רק שבוע, יש לי לא נוציא לב. ואז כאילו אחרי, ואז אחרי זה, כשהחלטתי שאני רוצה לרדת, אז ראיתי משהו עוד יותר מפחיד פי מיליון וכל דברים שראיתי, הכל. מה שאני ראיתי, כשהחלטתי לרדת למטה, אמרו אין בעיה, אתה רואה.
תגיד מה היה הסדר, אני לא הייתי שם. בסדר, ואז פשוט מה שאני ראיתי זה... בהתחלה לא הבנתי מי זה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. אני ראיתי בן אדם, בן אדם רגיל, רגיל, רגיל כאילו. ממש יש לו עדיין רגליים, ראש, הכל, אבל הוא בגובה ענק, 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 ענק. אני כאילו לא נגמר, אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה את הסוף שלו. וכולו... איפה הוא נראה? כולו עיניים, כולו עיניים. כולו עיניים. ומהעיניים שלו יוצא אש. איזה משהו מפחיד. מפחיד, ואתה מרגיש כאילו שאתה לא יכול לברוח ממנו, אתה לא יכול לברוח, לא משנה, אתה לא יכול... הוא כאילו איתך בכל מקום, לא עוזר אותך כאילו ממש. מי זה המלאך הזה? זה מלאך המוות. כאילו שהייתי שם, הבנתי כאן. הבנת שזה מלאך המוות? הבנתי שזה מלאך המוות. דיבר לך? כן, הוא החזיק אותי, היה לו סוג של תלצון כזה ביד והוא החזיק אותי ככה, היה לו... כמה שיניים יש לזה? מה? הרבה, מלא. לא עיניים, שיניים. שיניים, היה לי זה שיניים. היה לו שיניים. לקיפשון? מה? לקיפשון? כן, היה לו שלוש שיניים. שלוש? כן, שלוש. ואז כאילו, מה שאני ראיתי זה אחרי כאילו... בא אליי ככה, זה משהו מפחיד, אני לא יכול לתאר לך מה זה הדבר הזה, מה זה הבן אדם הזה, מה זה הדבר הזה, ממש מפחיד מאוד, וכאילו, אז כאילו, הוא פשוט החזיק אותי ככה עם החרב שלי, עם הקיצ'ון הזה, משהו פחד היום ונורא, כאילו, מחזיק אותך כאן, מחזיק אותי כאן בחזה, לפני שהאמת אמרת שאני שאלה איפה מחזיקים אותך, נכון? איתך איפה מחזיק? בחזה הוא החזיק אותי. כן. הוא אמר לי, תעשה הרבה מצוות, למה בסוף אתה תשלם, אם אתה לא תעשה, אז אתה תשלם. והוא אמר לי, מה שאני ראיתי שם זאת כלום, הוא דיבר איתי בקול מפחיד. לא כמו... איזה קול יש לו? יש לו קול נעים, מדהים, מה? לא, אני לא יודע. איזה קול יש לך? חזק, אני לא יודע. כן. זה לא יודע, זה לא יודע. אבל זה מפחיד, אני אומר לכם את זה כאילו, כזה סבבה כאילו, זה ממש כזה. הוא מנסה לעשות מזה... עכשיו, אתה יכול להגיד לי, כמה זמן היית למעלה? כמה ימים, לילות? רבע שעה. כמה? רבע שעה. רבע שעה, כל הסיפורים האלה. רבע שעה. כן, רבותיי, זה מה שאמרתי בהתחלה, זה קשה להבין את זה, אבל מה שאנחנו פה יכולים לקלוט בשנים של לימוד, שם בדקה אפשר להבין הכל. שים לב שמה שהוא מדבר, הוא אומר, אני מבין לבד, אני רואה לבד, וכל מי ש... זה לא, הוא לא הראשון שהיה שם וחזר. אני אישית מכיר עוד הרבה הרבה כאלה, כולם מספרים את אותו דבר. כמות אדירה של מידע, אינפורמציה, בשנייה. זאת אומרת, האדם יכול להיות באותו מקום שהוא נמצא, ולדעת איפה אבא ואיפה אמא, מה קורה איתו, כל מהלך חייו רץ לו מול העיניים, ופשוט זה, זה פשוט עולם האמת. בעולם האמת, אין, הכל גלוי, אין שום דבר שהוא נסתר. הנשמה יכולה לקבל, אין מגבלה בלקבל, אנחנו פה בעולם הזה אנחנו מוגבלים בלקבל, אבל שם אין מגבלה, הנשמה היא לא מוגבלת. לכן אדם יכול בדקות לתפוס חומר ומידע וכל מה שקורה שם בדקה שתיים. רבע שעה זה המון זמן. במושגים של למעלה, רבע שעה זה המון המון זמן. אנחנו גם יודעים שהארי הקדוש, הארי הקדוש זכותו יגן עלינו, מספרים שבסעודה שלישית הוא היה תופס תנומה של דקה שתיים. כשישב אותו רבנו, איפה היית? אז אומר, הייתי למעלה. ושמעתי חידושים, אז בוא נשמע מהחידושים, אז אומר, היה לקח לי עכשיו 70 שנה להסביר לכם את השתי דקות האלה. אז זאת אומרת, שם אין איזושהי הסבר, אין שם, יושבים בכיתה ובא מישהו מלמד אותך או עושה לך מבחן, לא הבנת, מבחן חוזר, אין, זה פשוט, מגיעים לשם ויודעים את האמת לבד במקום. אין זמן, זה נמד מעל הזמן. שהוא אומר רבע שעה, זה במושגים שלנו. שם זה עולם של נצח. ממש זה משנה איפה תפסו אותו? אמרת שזה משנה איפה תופסים, איפה הוא תופס אותך? הוא תופס אותך מהחזה, אמרת שלא כולם תופסים אותה מהחזה כאילו? אז למה תופס אותך מהחזה? לא, אבא, החזה זה לא טוב. בשורה האחרונה, היית רוצה לחלות מקומות? מה? תלוי באיזה מקומות, תלוי באיזה מקומות. אותו סיבוב, היית מוכן לעשות עוד פעם אותו דבר? הוא רוצה רק את הדברים הטובים, הדברים הרעים, הוא לא רוצה להיזכר. וככה גם לא ממליץ לאף אחד לעשות ביקור למעלה. לא ממליץ לאף אחד. הוא ממליץ על הרבה דברים הטובים. אז הוא ממליץ לנו לעשות, ללמוד תורה,
לקיים מצוות, השכר גדול, ככה האדם לא יסבול שם למעלה ויקבל שכר גדול, והוא עוד פעם אומר, חוזר ומדגיש ש... הוא חוזר ומדגיש שמה שהראו לו שערי גן עדן זה רק ההתחלה והדרגה הכי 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 נמוכה. עכשיו, אתה אומר שהנשמה שמה, שאתה בתור הנשמה שמה, אתה מבין דברים לבד. אתה לא מבין את השאלות, הכל ברור לך ואתה יודע. אתה פשוט מגיע למקום, אתה כבר יודע מה זה ומי. אתה רואה נשמה, אתה יודע מי הוא היה בחיים, אתה רואה נשמה בגיהנם, אתה יודע מה הוא עשה, איך הוא מרגיש. לא צריך לשאול, הכל יודעים לבד. עכשיו בוא נלך לצד הזאת. כשפתחו שערי גן עדן, אז מה אתה מבין? סליחה, השאלות בסוף, בסדר? לא, אתה לי. כשפתחו שערי גן עדן, אז הוא מסביר לנו שזה הלבל הכי נמוך, הדרגה הכי הכי נמוכה. ואתה ראית אנשים שם שיושבים לומדים תורה. אתה יכול להגיד לנו מי האנשים האלה? אני ראיתי אנשים. לא שמות ואיפה הם גרו, אלא איזה סוג של אנשים. איזה סוג של אנשים הם היו, הם לא היו אברכים ודברים כאלה. הם היו פשוט אנשים שכאילו קברו איתי לתורה שלהם. קברו איתי לתורה. ואתה מבין שיש יותר מזה. הבנתי שיש הרבה יותר מזה. אז אברכים הם יותר. אברכים יותר. יש דרגות יותר גבוהות מהם. כן. ומה הדרגה, מה הדרגה, רגע רבותיי, שאלות בסוף. מה הדרגה הכי גבוהה שאתה חושב שיש? ומי מגיע לשם? יש לך חזר בתשובה. יש לך חזר בתשובה? כן, אבל לא מיראת עונש, מיראת חטא, מיראת שמיים, לפי מה שהבנתי. זה הכי גבוה. הכי חטא. וגם ככל שאתה עולה דרגה, אז נכון לא אוהב לזה שאמרתי לכם, אז האור שם אותו גדול. כאילו כל כך גדול. מי שמלמד לאחרים? ברכה אני אומר לכם, ברכה זה ענק. אז זה ברכה מדרבנן, זה דבר ענק שם. עצום. השיעור תורה זה עצום שבעצום, ואם אתה מלמד אחרים... זה טוב, יפה. עכשיו, רגע, רק שנייה. עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, לפני שנאבד פה כיוון, רוצה לחזור לנקודה הזאת של אתה שמה ואתה מבין לבד הכל. אז יראו לך שני דרכים שיש פה ויש שם. אבל פה הציבור שיושב, הוא פחות או יותר יודע את זה, שיש ויש. רק אתה עכשיו בא קצת מחזק לנו את מה שאנחנו קוראים מתוך הספרים ולומדים. עכשיו, מה שיותר מעניין אותנו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, הייתי יכול לדעת מה תכונו שלו ומי הוא יכול לדעת. מה צריך לדעת לשאלות המשיח? ואתה יכול, אתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שמית. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה משיח, כולם יהיו מופתעים. יש, זאת אומרת שהמשיח בזאת שמתגלה, אז זה יהיה הפתעה, אפילו אומרת, זה המשיח. כן, כאילו, וואו, זה המשיח ככה. עשו בך את הכי מכירים אותם משיח. טוב, עכשיו אני רוצה לחזור לדבר אחר. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. מה, משהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני הייתי בוודאות, אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שאמרתי לכם על המשיח והפועל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב, כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד, כאילו זה אוטוטו, כאילו אוטוטו מגיע הגאולה, ממש. עכשיו תגיד לי, כשאתה שם אין מושג של זמן, איך אתה יכול שם להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו בחודשים הקרובים. החודשים הקרובים. יש מצב מדינה, אי אפשר. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הוא הולך להיות? אני יודע שכל הולך להיות, כן. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל הלך משם. ובאיזה, מה אנחנו נמצאים עכשיו? מה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל. לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה? בחודשים הקרובים? בשוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד, אולי לא? יש צד שאם כולם יחזור בתשובה, זה לא יקרה. זה
לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא בכל מקרה. כן. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות. בכל מקרה. אבל אם יעשו עבירות, אז יעבור בדרך קשה. אם יעשו עבירות, זה יעבור בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז יעבור בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו, בלא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מורא במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מורא במלחמה. כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל, ותחרו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה התחיל, מי שעצת למלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. לפי מה שאני הבנתי למעלה, רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרחב? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. למשל, אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שהתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא יילחם נגדנו. הוא יילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא יתייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו, כולם ירצו אחד לשני, כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? לא הרבה זמן. כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה, של הדברים הרי ניקח שבועיים. כל הדברים הרי ניקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ועושה גמות חרדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר רבי אליעזר הגדול, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה זה? איזה מלחמה זאת? מלחמה רוחנית? מלחמה של חיילים בחיילים? מה זה? חלק, חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא. פשוט בהתחלה, כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה כך, כולם יתאחדו וילחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו, מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות? אלה ששמרו תורה מצוות, תלוי. תלוי אם עושים תורה ומאוד חזדים. יש כאלה שהם דתיים, אבל לא, כאילו, לא היה כזה אכפת להם, והם חוסיף ניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה ולומד חזדים, אז הוא יכול להינצל. איפה הוא יינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה, אז... מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה, ככה בזה, אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה, כאילו. וזה מלא למלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה, פשוט באלפית שנייה, הראו לי את זה, וראיתי כל שניים שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יבואו נגד עם ישראל ויבואו נגדנו ולחמו נגדנו גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח להדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם יהרגו אותנו ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה... רגע, מה שאני אבין. במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים כבר לא. אין צה"ל? אין צה"ל. אז הכל פתוח? הכל פתוח, כן. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי יצטרף אליו? הוא יצטרף אליו, איראן יצטרף אליו. איראן? כל האו"ם. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האו"ם. ממש כולם. כולם, כל... 70 אומות שאנחנו מגיעים, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם עשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו אנשים. ויענו אותם וכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא... כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שהר הזה מכה לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, לעיני כולם, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים,
והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא. מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס נמצא לו. אתם תבינו, ממה הוא נמצא, עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו מי, אז הוא פשוט נפתח אר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום, משהו לא, לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא, לא, לא. אטום? לא, לא. מה? לא. יעלו, בהר הליטים יש קרוב, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, אחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר בתשובה, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה עבירות. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן. והוא לא עשה עבירות, הוא לא עשה עבירות. מאז הוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד. מכירים אותו ממש טוב, די הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה, הוא יהרוג אותו, הוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי ש... כן, הוא יקבור בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהדתיים הזה בקיץ 2, אז המשיח נעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מדתיים, יש לו זקן, מזה, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יריח את הבן אדם, הוא יריח אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו לא, הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את הדברים. לא ידעתי דברים האלה, לא ידעתי, אין לי מושג. קראת ספרים על זה, כלום? שום דבר. לא, הוא לא... הוא לא בחור ישיבה. רגע, שנייה, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו, הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום ההוא אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים ייבקע. אז זכריה הנביא אומר, שכן, יצא ביום ההוא לכל מקרה, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחצי נגבה. זה לבדאות יקרה אם ימשיך ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה לבדאות מה שיקרה. עכשיו שאלה פה מישהי שאלה טובה ואני רציתי גם לשאול אותך, איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבול. קודם כל זה כבר התחיל. התחיל? כמו שראיתי זה התחיל, בתאריך כ"ז באלול, זה התחיל כבר. בקצעים באלול, שנה שעברה, תשע"ה. שנה הזאת, כאילו, כשמשך. אז זה התחיל בשם, שלושה ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה להתחלה. מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שטוב יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם שהתפרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו לחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יעברו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו? אם אתה כוח המשיח? מה התפקיד של המשיח? אנחנו כולם משיחים? עכשיו שמעת, אתה מתיר לתפקיד? כן, יש כאילו, הוא לא יודע שהוא המשיח. אה? הוא לא יודע שהוא המשיח. דבר על המיקרופון. אין מתחים, דבר על המיקרופון. הוא מחזיר בתשובה כיום? יכול, כן, הוא מחזיר בתשובה, זה מישהו שמחזיר בתשובה, שעושה כאילו בן אדם גדול, בן אדם גדול. הוא עובר הרבה כאילו, בוא נגיד, ביזיונות, על מנת לחזק את העם היהודי. מה זה? הוא עובר הרבה ביזיונות, על מנת לחזק את העם היהודי. אין לי מושג, אני לא יודע, אני רק יודע שזה בן אדם שחזר בתשובה, שלא עשה עבירות בכלל, הוא בן אדם גדול, ושהוא יהיה המשיח, כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים של זה. הוא אדם שהוא מחזיר בתשובה וכולם מכירים אותו. כן. וזה יהיה הפתעה שהוא... יהיה הפתעה שזה.
תגיד את זה. רגע, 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 אנחנו רוצים להמשיך עוד קצת, מה שאתה אומר, ראית קדימה. אז רבותיי, התחלנו להבין לי פה כמה דברים. א', בקו זין באלול התחילה, התחיל מלחמת גוג ומגוג, זה במינון כנראה קטן, עד שיקרה איזושהי תקרית, וזה יתפרץ למלחמה כלל עולמית, וזה יהיה סימן לאחרון. בהתחלה אנחנו נהיה מחוץ למלחמה, אבל אחר כך כולם יתאחדו עלינו, וילחמו בנו כי ירצו את ירושלים. עכשיו, אתה אומר, אתה פשוט אמרת את זה לא לפי הסדר, אני מנסה לעשות סדר. ילחמו נגדנו, צה"ל מחזיק יומיים. מחזיק יומיים, זה הכל. אחרי זה אין צבא. אין צבא. אין צבא. ואז הם נכנסים. הם נכנסים. חוטפים אנשים. חוטפים אנשים. הורגים אנשים. רקטות, טילים, מה שאתם רוצים. רגע, רגע, עכשיו בוא נגיע לקטע הזה של רקטות וטילים. כן. שמעתי בהרבה מקומות, וגם יש נבואה כזאת, על אטום. על אטום, באמת יהיה אטום, אבל האטום הזה יהיה אטום קטן ולא גדול, והוא פשוט הקדוש ברוך הוא יעצור אותו בשמיים, הוא לא ייפול. זאת אומרת, יראו עלינו פצצת אטום, כן, אבל השם מקפיא את זה בשמיים. מקפיא את זה בשמיים. ואחרי כמה זמן, אחרי כמה שבועות, הוא ייפול, אבל ייפול רק על ערים מסוימים, שתי ערים מסוימים, תל אביב וחיפה. רק על תל אביב וחיפה היה פצצה אטום. כן. אוקיי, ועכשיו הם נכנסים, הם כובשים? מה? הם כובשים לגמרי, ממש כובשים, הכל. ונכנסים עד? ונכנסים עד ירושלים, ממש. עד ירושלים. אבל בירושלים יהיה פליטה, כאילו, כל מי שרוצה להתנצל בעד בירושלים. ומצד שני גם שם היה מלחמה, אז מי שזוכה יזכה, מי שלא לא, מי שעושה תורה ולומד ועושה מצוות וזה, אז הוא ינצל. זאת אומרת, צדיקים שהם מחוץ לירושלים, הם יגיעו לפה וינצלו. הם יגיעו לפה וינצלו. ורשעים שבתוך ירושלים לא ינצלו. לא ינצלו. זאת אומרת, זה לא המקום, זה הבן אדם, זה המעשים שלו. כן, כן. ואז הר הזיתים נבקע. נבקע לשתיים. ומשיח עומד שם? משיח עומד רק מסכן. והוא לא שופט לפי בגדים. הוא לא שופט לפי בגדים, הוא שופט לפי הפנימיות של האדם, הוא יודע מה יש בכל בן אדם, מה הפנימיות שלו, מה הוא באמת. יש פסוק שאומר, בעריכו יראת השם. לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יחיח, כי אם בעריכו. הוא מריח יראת שמיים ויודע מי אתה, ואז לזה הוא נכנס, מי שנכנס אז מה זה? זה הגענו, כן, נכון, בדיוק. אחרי זה מה שיקרה, לא אמרתי לכם, מה שראיתי שיקרה, אחרי שבקר הר הזיתים, מי שהזכיר כאן להיכנס, אבל מי שלא, הקדוש ברוך הוא יבוא, הוא בעצמו יבוא. הוא יבוא בעצמו, הוא יהיה מחלוק, יהיה בחלוק, חלוק ענק, על החלוק שלו פשוט יהיה כתמי דם. כתמי דם האלה זה כל היהודים שמתו בכל הדורות של עם ישראל, שמתו, שהגויים הרגו אותם. רק בגלל שהם יהודים. רק בגלל שהם יהודים, כן. והקדוש ברוך הוא יבוא, והוא ינקום בכל הגויים. והבנתי גם שיש פסוק, גם קראת את הפסוק הזה שאומר אין לקמות השם אין לקמות הופיע, אני נעשה סופרי תארץ שגמור לגיל. אז הבנתי שהפסוק הזה גם זה על זה. והכל הבנתי למעלה, שתבינו, הכל הבנתי את זה למעלה. טוב, עכשיו, רק נשאר של הגויים, אבל מה שיותר מעניין זה אנחנו. השם נוקם בגויים, אתה יודע באיזה דרך? מה שיקרה פשוט בכמה דקות זה יקרה פשוט יעבוס הכל, פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקום פשוט טיפלו, התמוטטו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט טיפול, התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. לא ראית שחזרו לתשובה שיש? מה? חזרה בתשובה? לא יהיה את הדבר הזה? יכול להיות ש... יהיה תשובה של תשובה? יכול להיות שאם יהיה עובר, זה עזרו בתשובה, יש את הבחירה. כרגע, מה שאני ראיתי זה כרגע מה כרגע מה זה הדבר הזה, הדבר הפחות טוב. נתן, אני רוצה להקריא לך וגם לציבור נבואה מיחזקאל ל"ח. אתה אומר נופלים מרים, והזכרת גם עכשיו מדרגה? כן, מדרגות. מה זה מדרגה? מדרגות, כמה מדרגות, בניינים, הכל. אבל היה גם מקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יפלו המדרגות והחלות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם. כל העולם. אז הנביא אומר, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית הארץ, השדה, וכל הרמס הרומס על אדמה, וכל האדם אשר לפני אדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. מתאים? כן. מתאים? כן. אפשר לשאול שאלה? כן. דוגמה, ברוב שנה דוגמה הולכים לאומה, לא יודע רבי נח, כאילו אומרים שהוא מציל את הנשמות וכל זה, כאילו, יש דבר כזה, כאילו, שאתה אומר שהמשיח כאילו יסנן אנשים, כאילו הצדיק הזה כאילו מציל את ה... כאילו, איך זה הולך? הוא מציל לאנשים, כאילו, אם הוא המשיח זה לא סתם שהוא המשיח. לא, לא, אני אומר, כאילו, שאומרים שמי שהולך לזה, הצדיק מציל אותו רבי נחמן, דוגמה, באומה. לא, אני חושב פשוט מישהו אמר לי לשאול, אבל אני אומר...
מי שבא לאומה, כאילו, מצילים אותו מן החטא וכל... מה, מי שבא לאומה, מצילים אותו? נגיד, הצדיקים מגינים על האנשים, כאילו, כשהמשיח יבוא. תלוי איזה אנשים. מי שתפס את העניין ברצינות, אתה אומר. כן. זאת אומרת, הכלל הוא כלל כזה, זה לא משנה איך אתה גר ואיך אתה הולך, זה תלוי רק מה אתה עושה. ואחרי זה, אחרי המלחמה הזאת, ימותו הרבה מאוד אנשים, אני לא יודע בדיוק להגיד לכם את המספר בדיוק. ימותו הרבה מיליונים של יהודים, וגם באותה כמות, בדיוק אותה כמות, ימותו גויים. אותה כמות שימותו היהודים, ימותו גם הגויים, כל דבר בדיוק. מי לא ימות מהגויים, מי יזכה להישאר, שמרו שם לצעות בני נוח. והיהודים, מה שמעתי לכם, ששמרו את התורה, המצוות, זה. ואחרי זה נתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה, מה שיהיה פשוט, כאילו... אז רגע, רגע, נתן להקעת, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. זה כבר התחיל. יש לנו את התפוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. כן. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו. הגנה עליו, ואז השם מופיע, הוא זה שנלחם בגויים. בדיוק. הוא בא, אתה אומר, עם חלוק וכתמי דם, והכתמי דם האלה הם בעצם כתמי דם של... כל היהודים שנהרגו רק בגלל שהיותם יהודים במשך כל הדורות. כן. כמובן בית ראשון, בית שני, אינקוויזיציה, כן. כל... לא חסר. לא חסר. כל זה. ועכשיו השם נוקם בהם ופשוט חסר אותם. וחסר. ונותן לאובמה קבר פה. בישראל. בישראל. פה בישראל, כן. אוקיי, עכשיו, מה השלב הבא? השלב הבא יתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה. ייקח זמן עד שהכל יתחיל. קודם כל יהיה הרבה הרבה גופות, וייקח זמן, הרבה מאוד זמן לפנות כל הגופות. מה שיקרה פשוט בית המקדש, האור הזה שאמרתי לכם שהיה למעלה, שאני ראיתי למעלה בעצמי, הוא ירד למטה, הורידו אותו למטה. וזה יהיה האור שלו, פה שאתה עכשיו אתם רואים אור, אז יהיה אור, פשוט ככה. אז רוב היהודים ימותו כאילו, איך זה? מה? רוב היהודים אמרו. מה עם היהודים בחוץ לארץ? מה? מה עם היהודים בחוץ לארץ? עוד פעם, זה לא משנה. זה לא משנה איך אתה נמצא. זה משנה מה אתה עושה. זה לא משנה איך אתה נמצא. לא, אבל אתה אומר שהם יבואו לכאן. מה? הגויים יבואו לכאן. לא, מה עם היהודים בחוץ לארץ? מי שם שם או מי שלא, לא. כל בן אדם לפי עצמו, האם נשארים בחו"ל? הם נשארו בחיים? מה? אתה לא יכול לצפות או לא? אם הם עושים את עצמו לדעות של רבים, אז כן. אם לא, לא, הם רשאים. טוב. עכשיו, מה קורה עם כל הכבלים והרזתים? רבותיי, זה טעות. זה לא איפה בן אדם גר. זה כמו מישהו בא לפה מחוץ לארץ ירושלים, ונכנס פה על איזה סטיקייה ואכל. אני אומר לו, תשמע, זה לא קשה. הוא אומר לי, אבל זה ירושלים. זה לא איפה אתה, זה לא אם אתה גר בירושלים זה כשר, ואם אתה גר בירושלים אתה צדיק. אפשר להיות גם צדיק בחו"ל. הקדוש ברוך הוא לא בודק פה, לא עושה פה מבחני גיאוגרפיה, אלא הקדוש ברוך הוא מה שעושה פה, לוקח תיק אישי של כל אחד ואחד ובודק אותו. מי שזכאי יישאר ומי שחייב לא יישאר. אז זאת אומרת, לא יעזור פה שום דבר. עושים לך פה צילום רנטגן שלך ומסתכלים עליך, מי אתה? אם אתה בסדר בתורה ובמצוות, אתה נשאר, לא משנה איפה אתה. אם אתה לא בסדר, רשע יכול למות גם בכותל. וצדיק יכול גם לחיות בניו יורק. הקדוש ברוך הוא, אולי הוא לא זוכר את זה, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יאסוף את כולם לפה. ומי שזכאי הוא יישאר בחיים ויבוא בסוף לפה, ומי שלא יובל. גם הרמ"ק כותב את זה שמי שיקשה אור פה, הוא יובד. אז זאת אומרת, אל תסמוך לא על מקום ולא על סגולות ולא שום דבר. אתה פשוט צריך לעשות חשבון אחד פשוט. אתה לומד תורה, שומר מצוות וגומר חסדים או לא? זה הכל. זה הקריטריון. הבנתם? מה קורה עם כל הגברים והר הזיתים? רגע, רגע. הלאה, לאט לאט. ומה התחיית המתים? שנייה. אנחנו רוצים לעשות פה סדר. רוצים לעשות פה סדר, כי אחר כך נצא פה כל מיני כל שליטה. אז הקדוש ברוך הוא בא ונלחם, מחסל את הגויים, ואחר כך אתה אומר, ייקח זמן. ייקח זמן, למה? כדי פה לאסוף את הכל. אז אני רוצה להראות לכם עוד פסוק, שאחרי שהקדוש ברוך הוא נלחם בגוג ומגוג, אז אמרנו, והיה ביום ההוא, אתן לגוג, מקום שם קבר בישראל, גאה העוברים קדמת הים, וחוסם את איתו עוברים, וקברו שם את גוג ואת כל המונה. וקראו גי המון גוג, וקברו בית ישראל למען טהר את הארץ 7 חודשים. זה ייקח על מנת לטהר את הארץ, כי אנחנו ניכנס אחר כך להלכות טומאה וטהרה, טומאת המת, מה שאנחנו לא נוהגים היום. זה ההפטרה של השבת. בעזרת השם יהיה, ואז יצטרך לטהר את כל הארץ, כן, לטהר את כל הארץ, לטהר את כל הארץ מגופות, כי גם מדרבנן, גופה של גוי,
מתמה מדרבנן. ופה אנחנו בעזרת השם הולכים לקבל בית מקדש ומשיח לגאולה שלמה, לכן ייקח זמן לטהר את זה, כי הכמויות החיילים שיבואו לפה זה לא חוליית מחבלים, זה לא התקלות עם מחבלים, זה לפי מה שאני מבין ומה שאתה פה, מה שאתה פה מספר, זה משהו אדיר מאוד. תבינו שזה רק לעשות את צפון קוריאה וארצות הברית ורוסיה, זה מספיק. אני כבר לא מדבר על איראן וכמובן כל מדינות ערב שהתערבו איתם. אתם מבינים איזה כמות הולכת להיות פה? זאת כמות שצהל הגדול והבלתי מנוצח, הוא יומיים הוא נגמר, זהו, אין צבא. יומיים, זהו זה. אין צבא, אין צהל, אין כלום, אין שום דבר. זה פשוט רק, הם רק עושים פה ריצת בוקר ונגמר. הרי מה אנחנו? אנחנו ממש חתיכה כזאת קטנה על המפה. הם כולם כבר מסביב. השם כבר הביא אותם לפה, הם כבר נמצאים בסוריה. האמריקאים נמצאים בסוריה, הרוסים נמצאים בסוריה, כולם נמצאים שם, שזה יבוא להתהפך חס וחלילה נגדנו, אין בעיה שהם יעשו קואליציה אחת נגדנו, וזהו, מה אנחנו יכולים לעשות? אתם זוכרים ש-150 סורים, פשוט אזרחים, חצו את הגדר בגבול סוריה ונכנסו לארץ, אפילו לא הרגישו בהם. ועד שהרגישו ותפסו והחזירו ועצרו, אחד כבר הגיע לתל אביב. בלי נשק, 150 אזרחים חצו את הגבול, אף אחד לא הרגיש. תארו לכם שזה יהיה 1-2 מיליון חיילים. יותר. יותר מזה, יחסו פה את כל הארץ, יעמדו פה מסביב לירושלים, רק החיילים עצמם, עם הנשק האישי שלהם, הציוד האישי שלהם, מסביב, זה יהיה יער של חיילים פה מסביב. מה שיציל אותנו זה רק דבר אחד, תורה וגמלות חסדים. מה שיציל אותנו, הנביא פה אומר שהר הזיתים ייפקע ואנחנו נרוץ לשם. אנחנו נרוץ ואנחנו פתאום נדע לרוץ יפה מאוד, גם כל אלה שקשה להם ואין להם כוח והם עייפים, פתאום הם ירוצו טוב מאוד להר הזיתים, ואז הר הזיתים ייפקע והמשיח יכניס לשם את מי שראוי. אבל מי זה שראוי להגן, שיקבל את ההגנה הזאת? רק אדם ששמר תורה ומצוות ועשה גמילות חסדים. למדת תורה? תורה על מנת לשמור, ללמוד ולקיים את כל המצוות עצמם. הרי אם אתה לא לומד, איך תדע לך לקיים את המצוות אם אתה לא לומד? אתה רוצה לעשות מצוות, אתה צריך ללמוד קודם כל איך עושים את זה. ואני אומר את זה הרבה שנים וכואב לי הלב, שאני בסוכות, אני מסתובב במקומות, אני רואה אנשים חוזרים מהעבודה, עייפים, רוצים לבנות סוכה, הם בונים סוכה, כי הם רוצים סוכה, אבל לצערי, הסוכה פסולה. למה היא פסולה? כי הם אף פעם לא למדו את ההלכות הבסיסיות של בניית סוכה. זה הכל, זה הכל. אז אתה לומד, אתה לומד בשביל לחזור בתשובה, זה שנייה. כן, אבל עכשיו הוא צריך... מה זה עזור? אם זה כל כך קצר, מה זה עזור? אתה משתדל, השתדלות, השתדלות, השתדלות. אני מסביר משהו אחר. אדם לומד על מנת לקיים. הלימוד שלך הוא לימוד על מנת לקיים. אז מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, זה אם לא הספקנו עד עכשיו, להתעסק בתורה, ללמוד. תוך כדי לימוד לומדים עוד, לומדים עוד, לומדים, זה הולך ומתרחב, וללמוד ולשמור, ולעשות לקיים את כל מה שאנחנו לומדים, לעשות את זה גם כן. ללמוד, זה לא שעכשיו אני אומר לך, תשמע, על קריאת שמע של המיטה, יאללה, נתחיל לפתוח דברה ולעבור את כל הראשונים, הכל כדי לקריאת שמע של המיטה. אפשר גם לגשת לרב פוסק, או יש לי איזושהי בעיה, ולשאול אותו מה ההנחה פה, מה ההנחה שם, גם זה נקרא לימוד, גם זה מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים ללמוד, לשמור ולעשות את כל דברי תלמוד תורתך. אלה נשארים. עכשיו, גמילות חסדים, אתם חושבים שגמילות חסדים זה רק אם אתה בונה בניינים ומאכיל מאות אלפי אנשים? גם ביחס, יחס גם. לא, לא, לא. יש לכם טעות. הפלא יועץ אומר שגם אדם ששאל אותך מה השעה ואתה עונה לו, גמלת איתו חסד. כשאתה רואה אדם שיש לו שתי שקיות בידיים, הוא בא לפתוח דלת, זה קשה לו כי יש לו דברים בידיים, פתח לו את הדלת.
זה גם גמילות חסדים. רב, הרב רטה כותב בהקדמה שאיש אינו יודע לגבי המשיח וכל זה, אז אפשר לחשוש לזה, אבל לקבוע דברים, הרב רטה כאילו בא לתארת הקודש. הוא היה אדם קדוש. הוא גם אומר פה שהוא לא יודע כן, מי זה המשיח, ומה שהוא אומר פה זה דברים שגם בלי זה, אני יודע אותם מתוכנימות גם בלי... ומי שאין לו רגליים, איך הוא מגיע? לא, אבל הזמנים בזה... לא, דרך אגב, לי, נתן לא חידש כלום. אני כבר מוקלט הרבה שנים שאני אומר את זה, אני יודע את זה מזמן, זה כתוב בתוך הנביא, זה כתוב בתוך המפרשים, זה כתוב בתוך הגמרות, אין שום חדש פה משהו אבל. מה שאותי מבטיח, זה שזה הולך להיות ממש אוטוטו, הולך להיות קרוב, ואני גם מסתמך על רבי חיים קניבסקי. זה לא שקר, זה לא שקר, שהוא אמר לקחת מכוניות עם רמקולים ולצאת לרחובות ולהגיד לצעוק המשיח בא. רבי חיים קניבסקי שאנחנו מכירים אותו שנים לא ממהר להתלהב או להוציא דברים מהפה, הוא כל מילה שלו הוא שוקל אותה בהמון המון מאזניים, מי שמכיר אותו הוא לא מדבר הרבה. הוא לא מדבר הרבה, ושהוא לא מדבר אז הוא יודע מה שהוא מדבר, הוא לא יגיד סתם, הוא יודע שזה אחריות על כל מילה שהוא מוציא. יש אנשים מעידים שהוא אמר ללמוד מסכת שביעית, שעוד שנה שעברה, ללמוד מסכת שביעית, וכאילו מוצאי שביעית, כי הוא לא משיח, ולקחת מכוניות עם רמקולים ולהכריז בשמו, מוכן שיגידו את זה בשמו, להגיד שהגאולה הגיעה. אז מה נשאר? נשאר לחזור בתשובה, אבל תשובה באמת עם כל הלב. אם אדם חוזר בתשובה מכל הלב, ועושה תשובה מכל הלב, הוא יזכה להישאר. אחרת, הוא חשוף להפצצות אטום, הוא חשוף לחוץ מאטום מה יהיה, מאוד ראית בסרט הזה. טילים, רקטות, מה? ראיתי רקטות, ראיתי מטוסים, קודם כל, כל מי שיבוא על בנות ישראל, כל הגויים זה לא יבוא, כמו שאמרת, קודם לא סורו מי שיפצו בדגול. זה לא יבוא ככה, הם יבואו במטוסים, במה לדברים, זה להפתעה. עכשיו, גם היום הזה, שאמרתי לכם שקדוש ברוך הוא ילחם נגד כולם, זה יהיה יום שלא ייגמר, כי זה יהיה יום בלי לילה. יום, רק יום, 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 24 שעות יום. היום הזה כאילו לא נגמר. אנו יום, רק יום, כאילו שמש. 24 שעות שמש, כאילו, לא נגמר. אין לילה ביום הזה, כאילו. ומה עם הלשמות בזמן? זה מה שאני שאלתי, איך יש לך הערכת זמן? יכול להיות שזה עוד שנתיים. יכול להיות שזה עוד 20 שנה, אני לא יודע, 10 שנים לי עובר מהר ככה, זה גם כן מהר. איך אתה מלמעלה, שהיית שם, אתה יכול להעריך את הערכת זמן, שמעת בתקול, אתה יודע, אמרנו שאתה יודע, כל נשמה יודע שם דברים לבד, אבל איך אתה יודע שזה אוטוטו? אני אמרתי שככל מדברים על משהו שם יותר, אז הוא מתערב יותר, דיברו על זה שם הרבה מאוד. הרבה מאוד דיברו על זה, ואמרו על זה הרבה הרבה דברים, ואמרו גם זה מכם, והייתי אנשים גם נשמות בוכים על זה והכל, והבנתי שזה לא פתור ממש. אתה גם יודע, אתה גם יודע, לרגע שאני שמע, אז אתה יכול לדעת. כמה שבועות? אם תוך שנה זה לא מגיע, אני יודע שהכל שקר? מה? כל מה שאתה אומר? זה לא שקר, אבל תראה... תוך שנה 100%? מה? אתה יכול לקחת גם כמה שנים? לא. אפשר לעשות תשובה לדחות את זה. לא, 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 הגאולה תגיע עכשיו, לא משנה מה. בטוח שלא, אבל כן, אבל... אם זה לא מגיע כל מה שאומר פסקר? לא מגיע את זה, כן, אבל מה שאני ראיתי, מה אני אגיד? לא, אני שואל אם זה 100%, אף אחד לא יכול לגלל זה. זה כן, אני רק רוצה להגיד פסוק, מי, זה פסקר עוד פסוק? והיה ביום ההוא לא יהיה אור, יתרות וכיפאון, והיה יום אחד, הוא יבדה לשם, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב יהיה אור. כמו שאתה אומר, יהיה 24 שעות של אור. ואז בית המקדש? בית המקדש כל מה השמיים, פשוט תראה. יורד מן השמיים. עם האור הזה שאמרתי. אולי מן השמות בכף הקהילה. הוא יורד מן השמיים. ואחר כך, התחיית המתים? זה יהיה אחרי כמה שבועות, אחרי תמתים אחרי שבועיים, ומי שזכה לדבר איתך, תמתים זה רק חדיקים של בגנות. הרשעים שהיו בגיהנום זה לא יצאו בהם. הם ימשיכו להתענות ולזכור. זה רק הצדיקים שלמדו תורה. איך יתקיע את המתים זה אתה יכול? ראית את זה גם כן? אני ראיתי, כן. מה רואים? אתה פשוט רואה מישהו, הבן אדם לא שמח, לא כועס, לא פשוט, פשוט רגיל. פשוט רואים בן אדם, פשוט הקבר שלו נפתח, יוצא מהקבר, יוצא ככה, התחיל ללכת פשוט. זה הכל. והוא לבוש מה? לבוש גדים יפים. יפים, לא, גדים יפים, כן. והוא כולו שלם? כולו שלם. ולבוש גדים יפים? כן. והכל נראה לו טבעי? טבעי. והוא יודע מה היה למעלה. הוא יודע שהוא ימית, הוא קם את חתם את זה עכשיו. כן, הוא גם יודע, הוא זוכר גם מה היה למעלה, והוא הכל. הוא יזכור מה היה למעלה, והוא הולך הביתה.
כן. אבל מי שלמשל יש כאלה שבגיהנום, אבל לא להרבה זמן. כאילו, למשל יש לך, אומרים לך למישהו, אתה יומיים בגיהנום. יומיים בגיהנום, לפי מה שאומרים בגיהנום, זה מלא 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 זמן. יש אפילו חלק שנה בגיהנום. אז מי שכאילו בגיהנום, ואז עלה לגן עדן, הוא גם מתחת המקליט, כל מי שבגן עדן. זאת אומרת, הוא קודם כל ניקה את העבירות שלו בגן עדן, הלך לקבל והלך לגן עדן, לדרגה שלו לפי המצוות שלו, ויש לו זכות לקום בתחילת המתים. כן, אבל אל תחשבו שגיהנום זה משהו כזה חפיף, בסדר, יום אחד, יומיים, זה לא, זה עינויים, עינויים, לא יכולים לתאר מה שאני ראיתי שם, זה עוד כלום, אפילו נכנסתי לשם ורק שמעתי את זה, והרגשתי מה הם מרגישים, זה ממש, אני לא יכול להסביר את הדבר הזה. קשה. קשה מאוד מאוד. ואז תהיה הגאולה השלמה. הגאולה השלמה. יש בית מקדש, יש משיח, יש משיח, יש תקיעת המתים. יש תקיעת המתים. אבל יהיה אנשים שיקומו, צדיקים מאוד, כאילו רבי שמעון בר יוחאי, משה רבנו, והצלושת העבוד. נוכל לראות אותם? נוכל לראות אותם מרחוק, אבל לא נוכל להתקיים מהם. למה? כי הם יהיו קדושים, אתה יכול להישרף מהם, לא רק קדושה שלהם. אם אתה מתקיים, כאילו. שרשבי יקום, לא כל אחד יוכל להתקיים. לא, לא אחד להתקיים. אתה יכול לראות אותם מרחוק, מכמה מטר, אבל לא להתקיים. אם אתה מתקיים, אתה נשרף. פשוט נשרף במקום. יש איזושהי עבירה שאנחנו עושים שמציינת את המשיח, או עבירה כזה שיש לה רושם בשמיים? יש כמה עבירות שעושות צער בשמיים, כן, הרבה מאוד. כל עבירה אמרה שאתה עושה זה עושה צער בשמיים, אבל כל עבירה זה שונה. כל עבירה יש את העונש שלה, למשל אתה עושה עבירה כזאת, זה בסדר, זה גרוע מאוד, אבל יש עבירות גם יותר גרועות מזה, שהעונש שלהם עוד יותר גדול. מה זה ספציפי, לא? רגע, זה רגע. למשל גאווה. גאווה זה עבירה מאוד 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 גדולה. גאווה, ואתה רוצה לדבר בבית כנסת בזמן התפילה. זה גם, לפעמים שראיתי, והייתי בסרט הרבה פעמים שאני הייתי בבית כנסת בחיים שלי, וראיתי הרבה אנשים, הרבה פעמים שדיברתי, וראיתי את העונש שאני מקבל שם, ואתם לא רוצים לקבל את זה, תאמינו לי. על דיבור בבית כנסת. על דיבור, תספר לי שנייה אחת, אתה רוצה את התפילה שלך, אתה מדבר עם מישהו, זה לא טוב. אפילו שמגמר תפילת 18 הם חגים, אסור לך לקבל, מה אפשר? זאת אומרת, אתה מסכם לנו פה שני דברים. כל העבירה, אפילו הקטנה ביותר שלנו, נראית קטנה ביותר, זה חמור מאוד למעלה, ונאשים על זה חמורות, והצער הוא היום ונורא. וכל שכן, עבירות שמאוד מאוד כבדות, ומה שבשמיים מוגדר יותר כבד, זה גאווה, דיבור בבית הכנסת. עוד משהו? בזמן התפילה או בזמן? הוא אומר, לא בזמן התפילה, וכל שכן בזמן התפילה. כן. גם גילוי הראיות לבני ישראל זה דבר מאוד גדול, וגם שפיכות דמים זה גם ממש גדול, זה כאילו הדברים הכי גדולים. מה זה נקרא שפיכות דמים? רציחה, דקירה, דברים כאלה. והלבנת פנים זה גם נקרא? הלבנת פנים זה בדיוק כמו הדברים האלה, אותו דבר. מי שמלבין פנים, מי שמלבין את חבר שלו, אין לו חלק גם לדמי, אין צריכים במדור השביעי בגיהנום. זה מה שאמרו חז"ל, קום המלבין מפני חברו ברבים. אין לו חלק, אישור משם, מה שעושים איתם שם. אתה יכול עוד, אז אמרנו גאווה, אמרנו דירות הכסף, אמרנו גילוי הראיות. אמרנו, מלבין פני חברות ברבים, רצח. ויש עוד אינטרנט, אבל אינטרנט לא קשה. מה? אינטרנט לא קשה. יש גם מי שלא שומר על העיניים שלו ומסתכל בנות קבוצות אז גם. וגם מי שמוצא זה הרבה קלה גם. וזהו, זה כאילו... אייפונים כאילו זה... עכשיו תגידי, שם דיברו על פלאפון, חבילות תקשורת, משהו? לא. זה לא מעניין אותם. לא מעניין אותם. ציצית כן. תפילין כן. צבא לא מעניין אותם? דגל, עצמאות? לא. גם ראיתי מלא אנשים שבעולם הזה היו גדולים, נשיאים, רמטכ"לים, כל מיני דברים כאלה, ומעלה. אתם לא יודעים מה הם מקבלים שם, אתם לא יודעים. מה עם הנאצים? מה קורה איתם? זאת אומרת, קטן וגדול שם. מי זה קובע קטן וגדול? זה רק שם. פה יכול להיות אבו עלי גדול, שם הוא כלום. גם כאילו, המצב שלך בעולם הזה הוא לא חשוב, רק בוא נאמר, המצב שלך בעולם הזה לא חשוב, לא משנה מה יהיה איתך. גם כי אדם משלם לך כסף, לא משנה, בסופו של דבר גם ככה לא יהיה לך כסף, כי אתה תגיע למעלה.
תבינו, כל החיים, מה שאני הבנתי זה שכל החיים האלה, כל הזמן הזה שאתה פה זה ניסיון אחד גדול. כל החיים, כל שנייה ושנייה בחיים שלך שעוברת זה ניסיון. הכל, ניסיון. הקדוש ברוך הוא בכלל, כולם גם כאילו שואלים למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי לפי מה שאני גם הבנתי, המידה של הקדוש ברוך הוא זה להטיב, להטיב לבוגרים שלו כאילו, אז בגלל זה גם הביא אותנו לעולם הזה, כדי להטיב לנו, כדי שנעשה מצוות, שבסופו של דבר נקבל את זה שלנו. זה אמור לך למעלה או פה? מה שאמרת עכשיו, אמור לך למעלה או פה? אחרי שחיים למעלה. למעלה, כל למעלה. שוב, אני רוצה גם לשאול אותך עוד פעם, וגם שאנחנו נבין. לפני שבוע לא ידעת את הדברים האלה. לא ידעתי. ידעתי אולי בקטנה כזה, בקטנה. בקטנה, באמת בקטנה. אבל מאז החג, יום שני, שקרה לך המקרה הזה, תוך רבע שעה, הספקת לקבל את כל המידע הזה, לדעת, להבין, להסתכל הכל רבע שעה, וזה המון. כן, וכל מה שאמרתי לכם זה עוד כלום, לא דברים שראיתי שם. יש עוד הרבה דברים שאני לא יכול להסביר שראיתי. הרבה מאוד, אני לא יודע להסביר, אני באמת לא יודע. אין לך את המילים להסביר. יש לך דברים שאסור לך להגיד? יש לי כמה, כן, אני לא רוצה להגיד מה לעשות. מה? צריך, כאילו, לפי מה שהבנתי גם, בשביל לנצל גם מה שאמרתי לכם מהדבר הזה, שמיתה גוג ומגוג, מהמלחמה הזאת, אז שכל עם ישראל יחזור בתשובה ויתאחד. מה שהבנתי גם זה שהסיבה שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, אם תשמת לב, כל פעם שהיה איזשהו פיגוע עם ישראל, למשל שמתים ארבעה אנשים וזה, אז פתאום כולם מתאחד, כולם עצובים, כולם יודעים. הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים הקטנים האלה כדי לעורר אותנו, כי בסופו של דבר הוא יביא לנו את הדבר הענק הזה, בשביל שכולם יחזרו בתשובה, כולם יבינו זה, כי ברגע שקורה משהו אחד לאיזה עם מישהו מעם ישראל, כולם מתאחדים. אז הוא לא עושה משהו קטן, הוא כל הזמן עושה דברים קטנים, דברים קטנים, אבל אף אחד לא מבין, אנשים לא מבינים שזה סימן משמיים. אז הוא מביא משהו ענק, ענק עצום, שכולם יחזרו בתשובה, שכולם יתאחדו. אז כן, צריך להתאחד, כן. אתה לפני שבוע לא היית בישיבה, נכון? הוא לא היה אף פעם בישיבה. ואתה החלטת עכשיו ללכת לישיבה? נראה לי כן. מה זה נראה לך? ראית את כל זה? צריך לעשות מצוות, מה אני אגיד? צריך לעשות מצוות ו... בסדר, אתה רואה את כל זה. למה אתה לא מחליט סופית, יאללה, אני צריך ללמוד? אתה ראית את כל זה, מה זה לוקח זמן? אין לוקח זמן. אתה ראית בעצמך? נכון. אתה מאמין במה שאתה אומר? בטח שאני מאמין. תן לי בבקשה. אתה מאמין במה שאתה אומר? כן. אתה ראית? אתה מאמין שזה אמת? כן. אז אם זה אמת, למה אתה לא מחליט ללכת ללמי? אני אראה את האמת הזאת, אתה רואה עכשיו משהו שציל באחור. טוב, אז אני אסביר לכם, אני אסביר לכם. הוא הגיע אליי אתמול. הוא הגיע אליי אתמול ככה. הגיעה ונתתי לו כיפה ונתתי לו ציצית, זה מה שאפשר. הוא עדיין בהלם ועדיין מתרגש, הוא מנסה לעשות מהטראומה הזאת, לצייר את זה קצת באור יותר חיובי. אבל באמת באמת נתן, התובנות שלו היום הן אחרות לגמרי. היום הוא מבין שללמוד תורה, לשמור מצוות, זה העיקר כל השאר הבל הבנים, ובעזרת השם הוא יהיה בדרך הישיבה. אני שואל, רוצה לשאול אתכם, מי שסובל פה, בוא נגיד לך את זה. יש אנשים, מי שחוזר בתשובה למשל, מקבל, יש אנשים שחוזר בתשובה מקבלים יסורים. אז השאלה למה, למה אני חוזר בתשובה, למה הוא מקבל על זה יסורים, מי שחוזר בתשובה. וחוץ מזה יש אנשים רשעים, אפילו הבן אדם יהודי, הכי הכי רשע שיש ביהדות כאילו, שיהודים, בטוח עושה את זה מצווה שתיים בחיים, שבטוח פעם אחת זה עצר בדרך, לא אומרים לו בוא תניח תפילין, בוא זה בטוח. היה פעם אחת לבית את הבן שלו בבר מצווה, בטוח. כל אחד בכלל עשה מצווה, אפילו מצווה אחת מקבל על השכר, אבל ראש ברוך הוא לרשעים, הוא אומר להם, בסדר, אתם חייבים לקבל צריך לעשות, הוא מביא את השכר בעולם הזה. מביא וילות, מביא מכוניות, הכל, כל הדברים הטובים שאתם יכולים לדמיין, אבל בעולם הבא חוטפים כמה של החיים. אז יש לך עוד תשובה, ומחייבים גם לקבל איסורים, כי בכל זאת הם עשו עבירות. אז מה, הם גם את האיסורים, מקבלים קצת איסורים פה, פה בית חולים, פה קצת פה, קצת קצת, אבל בעולם הבא הם מקבלים את כל הטוב שיש. אפשר לחזור תשובה בלי איסורים? לא נראה, יכול להיות, אני לא יודע, כאילו... כן, גם אם אתה חוזר בתשובה ביום האחרון שלך, זה נקרא. לא, ביום האחרון של הגאולה, ביום האחרון של הגאולה. נראה לי, כן. כל יום, משהו, זה יכול לקחת לך דקה לחזור בתשובה. זה אומר שבארץ יום המקום הזה זה כאילו יהיה הפליטה של האנשים. שם כאילו כולם יבחו, זה יהיה המקום. לא, אז הייתי מבקר, אבל הפליטה זה יהיה שם. לא, תמשיך.
אתה יכול... תגידי, ראית שם גם נשים? שהן נענשות? מה? כן, ראיתי... על מה? דברים של נשים נענשות זה דבר כזה. יש דברים שגברים קלים עליהם עונש, אבל כשנשים קלים גם את העונש הזה, אבל עוד לא יותר גדול. אתה יכול להסביר את זה לך. למשל, מדד הגאווה שאמרתי לכם שאנחנו מקבלים, אז אצל נשים זה יותר חמור. זה כאילו... מה יותר חמור? שאישה נתגעה זה יותר חמור מאשר גבר? כן, הרבה יותר, הרבה יותר חמור, הרבה יותר חמור. אגב, גם לשון הרע זה מצווה מאוד מאוד חמורה, חשבתי להגיד, כאילו, זה גם לשון הרע. וגם אצל נשים זה אפילו יותר גדול מדברים, גם זה. עכשיו, תגידו בבקשה, כל הדברים האלה שאתה עכשיו מספר, אתה לא יודע אותו. לא יודע. הוא חוזר ואומר, כל מה שהוא מספר פה היום, לפני שבוע, הוא לא ידע את כל הדברים האלה, הוא יודע בסך הכל 72 שעות. המקרה הזה קרה כבר לפני 72 שעות, לפני 3 ימים ביום שני, בחג. אז זה מה שהוא יודע. וברבע השעה הזאת, כמו שאמרנו מההתחלה, ואני ממשיך ואומר את זה עוד פעם ועוד פעם, ברבע השעה הזאת, שהוא היה שם רבע שעה, נכון משהו כזה? כל הכמות המידע הזאת, הוא יודע יותר. אין לו את המילים להסביר יותר. הוא לא מוצא את המילים להסביר את זה נכון. או יותר, אבל הוא יודע יותר. זאת אומרת, זה לא, מה ששמעתם פה, זה לא מה שהוא ראה בזה. הוא ראה יותר, הוא יודע יותר. ואת זה הוא יודע רק מאותו מקרה. לפני זה הוא לא ידע. אתה הכרת את הרב אלישי? מה? כן, ידעתי שזהו. אתה רואה. איפה ידעת? יש לי איזה בית אבי, לא. איפה ידעת שזה הרב אלישי? אתה רואה לשמה, אתה יודע מי, אתה יודע מי. שוב, עוד פעם, לשמה שמגיעה לשמה, לא צריך להסביר לה כלום, בעולם האמת. אין שם שאלות. ברגע שנשמה מגיעה לשם, גם אם בעולם הזה הוא היה הרשע הכי גדול, והכופר הכי גדול, והטומי לפיד הכי גדול, ברגע שהוא מגיע לשם, הוא יודע השם אמת, התורה אמת, תורה, מצוות, הכל. יודע הכל, לא צריך להסביר, הוא יודע מי זה ומה זה. גם אם נשמה, לדוגמה, נמשיל את זה לעולם הזה, פוגש עכשיו נשמה אחרת, אין ביניהם בכלל מלל. זה וזה יודע מה העבירות יש לו ומה המצוות יש לו. מי הוא ומאיפה הוא בא, מה קרה לו ולמה הוא לבד. כי זה עולם אמת, עולם שקור. היי, על מה, על מה דשיקרא, עולם הזה עולם שקר. פה אני צריך לעשות אצבעות ופלפולים ובירורים וחקירות. שם אין את הדבר הזה, זה עולם שקוף, עולם אמת. הכל ברור, הכל נהיר, הכל מסודר, הכל בסדר. אז למה הוא לא ידע את השלישי? הוא ידע את הרבה. הוא לא זוכר. הוא לא זוכר. סליחה, מה זוכר? כי בכל זאת, להיות בבית דין של מעלה, זה לא טיול שנתי, וזה לא איזה משהו כזה של איזה חוויה. זה חוויה, חז"ל אומרים, ששישה דברים נעלמו מהעין שלנו, אחד מהם זה עומק הדין, לעמוד בבית דין של מעלה, יש שם רחמנות? הבית דין של מעלה? עליי קצת הלכו במידת החסד והרחמים, כי הייתי פחות מגיל 20. אבל מי שמעל גיל 20, אז לא רחמנות. אבל עליי קצת הלכו, בכל זאת. הלכו במידת הרחמים. ברור שדקדקו איתי על העבירות שלי והכל, אבל מי שמעל גיל 20, עוד יותר פגיעו משהו. אבל איך עכשיו זה אומר? מה הבעיה? זה לוקח רק דקה לכם בתשובה. למה לא? אם את באמת מאמינה שהקדוש ברוך הוא אמת, אז פשוט תעשה בתשובה, תבקשי ממנו סליחה על החטאים שלך ואל תחזרי עליהם. זה מה שאומר לך בתשובה. במחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אדם שהוא חוזר בתשובה, ברגע שהוא מחליט באמת שהוא רוצה לחזור בתשובה, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים כל התורה שלנו. סליחה. מה קרה באותם רגעים הגוף שלו פה? יפה, עכשיו מה, שאתה היית שם למעלה, הגוף היה מונח פה למטה, אתה אומר שיכלת לדעת מקדימה, מלמעלה, מהצדדים, אחורה, אתה יכול לראות את כל הכיוונים, ודעת גם מה עם הגוף שלך, הגוף שלך נשאר למטה, והוא על המיטה השרוע. עכשיו אתה חוזר אליו. היית אתמול בית המקדש? מה? לא ראיתי. שמירת שבת, בוא נגיד מיכה שמחה בשבת בפרסיה גם מקבל עונש חמור מאוד, כאילו זה גם עבירה לא גדולה, אפילו רק אם אתה רק פותח את הטלפון, מדבר בטלפון למישהו בשבת זה גם, הדבר הכי קרה, אני אקח את המחיית שבת, לא משנה מה אתה עושה, בשבת אתה מחלל אותה, אז אתה מקבל עליה עונש, גדול מאוד. למה?
ידעתי חלק, אבל לא היה מעניין אותי הדבר הזה שיש פה, לא היה מעניין אותי העולם הזה, והיה אכפת לי פה באנשים, לא היה אכפת לי כלום. היה מעניין אותי מה הייתי שם, מה יקרה איתי, מה יעשו לי, זה מה שהיה מעניין אותי. אם חייתי על שולג אז נראה לי בסדר, שולגים. עבירות חמורות זה... אמרתי כאילו, אמרתי מקודם. תגיד לי, אדם שחזר בתשובה, מזכירים לו את העבירות שלו? אדם שחזר בתשובה. אדם שחזר בתשובה, לא מזכירים אותה בראש שלו. יש עבירות שאני ביקשתי מהם סליחה כבר לפני, ולא הזכירו לי אותם פשוט, לא הראו לי את זה. בגלל זה כל יום שבאתי את הפורף. עוד אחד, איך אפשר להכניס את המסר שלו לעם ישראל? אז הבאנו פה צלם, באיכות מקצועית מאוד. אנחנו עושים מזה בעזרת השם דיסק, וזה יעלה, זה יופץ. בכל הדרכים שאפשר להפיץ את זה בלי נדר, אנחנו נפיץ את זה. סליחה, עוד פעם, אתם חוזרים על פעם שאלות, הוא ראה, ידע שיש משיח, הוא לא יודע מי זה, הוא יודע שהוא פה בעולם הזה. מה שהוא הצליח להבין, אני מסביר משמו. מה שהוא הצליח להבין זה שהמשיח הוא חוזר בתשובה, ומאז שהוא חזר בתשובה הוא לא חטא שום חטא. המשיח חוזר בתשובה שגם מחזיר בתשובה, וכולם מכירים אותו, וכולם... הוא דמות מאוד מאוד מפורסמת, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ירצה, אז הוא יתגלה וידע את עם ישראל. התחלנו את זה מההתחלה, הוא יוצא מהגוף, הוא מבולבל, לא יודע מי זה, זה שמונח על המיטה או זה שמרחף למעלה, עולה למעלה עד שהוא מגיע למנהרה, ואז מתנתק מן העולם הזה ונכנס לאולם גדול, ושם הוא כבר סיפר את זה. היחס שלנו לבעלי תשובה, כחול, אחר? מה זה יחס שלנו? אנחנו פה יכולים לדבר הרבה שטויות. מי שמחליט וקובע זה הקדוש ברוך הוא. הרמב״ם חז"ל כבר אמרו שמקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גדולים יכולים לעמוד. זה הלב. ראית את זה גם כן, או גם סיפרת על זה, שמעל גן עדן העליון יש מעלה של החוזרים בתשובה באמת. אלה שחזרו בתשובה באמת הם מקבלים מעלה גדולה מאוד, וזה לא מה שאנחנו שופטים, אלא מה שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו קובע. אתה חזרה שלך. דבר על צניעות של הנשים, צניעות, הוא דיבר על צניעות של נשים, והסביר שלגבי הנשים הן מצוות על לשון הרע, על גאווה הן מצוות, ועל לבוש צנוע. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. מי שהיה שם רבע שעה, הוא כבר לא נהיה פוסק הדור. אנחנו צריכים, כן, צריך להיזהר עם הדברים האלה, כן? עכשיו לא, הוא לא אב בדין של מעלה. הוא מספר פה עדות ראייה. משהו ביותר לספר זה, רבותיי, אנחנו הולכים להיגאל. יש גן עדן, יש גיהנם, אנחנו, תודה רבה, הולכים להיגאל. השכר, מה שאנחנו חושבים שזה... חס וחלילה, כלום, זה כלום, זה מצווה קטנה, זה כלום. מה זה נטילת ידיים, באמת, נו, יצאת מהשירותים, חוץ מהכבוד, נטלת ידיים. נו, מה זה? בשמיים זה כבד מאוד. ואם זה כבד מאוד, אז תארו לכם מה זה תפילים, ותארו לכם מה זה שמירת שבת, ותארו לכם מה זה ללמוד תורה, ותארו לכם מה זה ללמד תורה. זה מה שהוא בא להגיד. וחושבים שזה, כן, כלום, מה עשיתי, שום דבר זה... טוב, תודה מה, נגיד שזה עבירה, בסדר? זה עבירה קטנה. לך זה נראה קטן, שם זה כבד מאוד. הוא אומר פה שיומיים בגיהנם, רק יומיים בגיהנם, ויום אחד, ויש מדרש כזה על אחד הצדיקים שנפטר, וגזרו עליו שעה וחצי גיהנם. והיה כבר קשה לו מאוד מאוד בשעה וחצי. להיות שם היה לו קשה, והעדיף לחזור בדיכון. לא עוד שעה וחצי. מה זה שנה? מה זה יומיים? זה המון. על מה? מה על כלום? אין כלום. אין דבר זה כלום. מפני שמה שאני מבין ממנו, ואני מבין, זה לא הראשון שאני פוגש. אני מכיר עוד הרבה כאלה. כולם מספרים את אותו דבר. המכנה המשותף, אל תשפוט מה קטן ומה גדול. הכיוון הזה הוא לא נכון בכלל. הכיוון הוא, תשמע, מי ציווה אותך? מלך מלכה מלכים הקדוש ברוך הוא ציווה אותך. אז למה אתה לא שומע בקולו? אם הוא ציווה אותך זה דבר קטן, מי ציווה אותך? מלך מלכי מלכים ציווה אותך את הדבר הזה. אז אתה לא שומע את הקולו. למה אתה ממרה את פיו?
מי אתה שתמרה את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? רבותיי, רק תבינו כמה עולמות יש, כמה דברים יש, השתבח שמו, איזה בריאה. ופה אני רוצה רק באמת לסכם באיזה משהו, כי כבר נגמר הזמן מזמן, אבל בכל זאת זה ממש איך לעשות השם את תראו תורתך. רבותיי, ועל קצה המזלג, מה זה? אנחנו, יש מרחקים שאנחנו יודעים מה המרחק. אני מבין מה זה מטר, אני מבין מה זה קילומטר, אני גם מבין מה זה 100 קילומטר. אבל יש מרחקים עצומים שאתה לא ניתן למדוד אותם בקילומטרים, אלא אתה מודד אותם בזמן אחר. זאת אומרת ככה. כל מה שיש מסביב, הכוכבים, החלל, זה רק אזור התעשייה של הקדוש ברוך הוא. זה רק עולם העשייה. רק שתבינו, הכוכב הכי קרוב אלינו זה הירח, ומשערים שהוא בסביבות ה-300-360 אלף קילומטר מפה. השמש היא 150 מיליון קילומטר מפה. כוכב נוגה הוא 270 מיליון קילומטר מפה. זה השכנים שלנו. זה כמו לגור באותו בניין, וזה השכן מלמעלה. אתה בקומה 2 ובקומה 6. זה הכל. זה המרחקים האלה. אבל יש מרחקים יותר מזה בחלל. השם ברא יותר מזה. איך מודדים מרחקים בחלל? אז מי שלא יודע, מודדים את זה בשנת אור. מה זה שנת אור? אם אני יורד טיל, והטיל הזה, שימו לב, הוא טס במהירות של 300 אלף קילומטר בשנייה. כל שנייה הטיל הזה עושה 300 אלף קילומטר. בשתי שניות הוא כבר עבר 600 אלף. שלוש שניות הוא כבר עבר 900 אלף קילומטר. כמה קילומטר הטיל הזה עושה ביום? כמה קילומטר הטיל הזה עושה בשבוע, בלי הפסקה? כמה קילומטר הטיל הזה עושה בחודש? וכמה קילומטר הטיל הזה עושה בשנה? המרחק הזה נקרא שנת אור. זאת אומרת, אני אומר, תשמע, יש פה כוכב בשמיים, תראה את הכוכב הזה? אם אני אראה את הטיל הזה, עוד שנה במהירות הזאת הוא יגיע לשם. זאת אומרת, הטיל הזה בשנייה מגיע לירח. הוא עושה 300 אלף קילומטר בשנייה, שנייה הוא בירח. אז עוד שנה הוא יהיה בכוכב הזה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש כוכבים שהם 1,000 שנות אור מפה. 2,000 שנות אור. 10,000 שנות אור. זאת אומרת, גם אם האדם הראשון היה יורד את הטיל הזה לכיוון אותו כוכב, באותה מהירות עוד לא הגיע. אתם מבינים על זה מרחקים אנחנו מדברים? והקדוש ברוך הוא אומר, השמיים כיסאי והארץ אדום רגליי. השמיים זה הכיסא שלי, שם כיסא הכבוד, והארץ הזאת זה אדום רגליי. כמו שבסטנדר יש לך למטה את המוט הזה שאתה שם עליו את הרגליים, זה אדום רגליים, זה אדום רגליים של הקדוש ברוך הוא. כל זה. יש כוכבים שהם גדולים מכדור הארץ במיליוני פעם. רק לצורך השוואה, השמש גדולה מכדור הארץ ב-1,300 פעם. 1,300 כדור הארץ שווה שמש אחת. והשמש עוד לא נקראת גדולה. יש שמשות וכוכבים שגדולים ממנה בהרבה. עכשיו, מה זה כדור הארץ בכל זה? גרגיר אבק, הגזמתי. זה רק לסבר את האוזן. מה בטל ב-60? בטל ב-600 אלף מיליארד. ועל כדור הארץ, הקטנצ'יק הזה, שזה כל האהבה של הקדוש ברוך הוא. ואת כל זה הוא ברא שתלמד תורה. יש מדינה קטנה שנקראת ישראל. תפתחו פעם אטלס, מפה, תראו מה זה ישראל. ערב הסעודית גדולה מאיתנו ב-800 פעם, אתם יודעים? אנחנו כלום, אנחנו שכונה בניו יורק. גם כשכותבים ישראל על המפה, אין מקום. אתה חייב לכתוב את זה חלק על הים. כאילו במפה יש לראות את הציור של ישראל, והים במערב, אז האלף והלמד כבר יורד לים. אין מקום. ובתוך ישראל, בתוך העולם הזה יש ישראל שזה עיר הרבה קטנה, בתוך ישראל יש עיר, נגיד ירושלים. היא הרבה יותר קטנה, לא? בתוך ירושלים יש שכונה, קטמון. תוך קטן. תוך קטמון יש רחוב. יותר קטן. בתוך הרחוב יש בניין, מגורים. יותר קטן. בתוך הבניין יש דירה, עוד יותר קטן. בתוך הדירה יש חדר, יותר קטן. בתוך החדר יש ארון, יותר קטן. ועל יד הארון הזה
יש יצור, זהרו ממנו, קוראים לו בן אדם. 1.70 מטר, כמה מדבר? על מי? והשם התברך, אומר לו, השמיים כסאי, הארץ אדום, אני תעשיתי לי את ידיים, עזוב, עזוב יענש. ובינם שם העונש, על מי אתה לא שומע? אל תגיד לי זה נטילת ידיים, זה כלום. תראה מי ציווה אותך. וכל זה הוא עוזב. ונתן, ולא רק נתן, עוד הרבה, לא יכולים לתאר את הגן עדן, לא יכולים, אי אפשר. השתבח ויתעלה שמו, זה שכל, אדריכל, בהנדס הקדוש ברוך הוא. אי אפשר. יש דברים פה בעולם הזה, אתה לא יכול להבין. אתה רוצה להבין מה שאמרת? וכל זה הוא עוזר. וכל זה, יש לו מלאכים, ויש לו הכל. ויש לו גם מלאכי השרת, גם מלאכים טובים. יש שרפים, אופנים, חיות, וואי וואי, מה ש... מי שיקרא דבר הזה, מלאך טוב קטן, חז"ל אומרים, גובו 8,000 פרסה. 32,000 קילומטר זה דרדס. זה דרדס. מה שכתוב, אל תפריע. מה שכתוב, והדרדסים האלה, הם מגיעים רק קרסוליים של האופנים, ושהאופנים לקרסוליים של חיות. וכל זה עוזב הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לך, בוא לבית הכנסת, תגיד קדושה, תתפלל. ומה אתה עושה? פה, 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 מדבר. תגיד לי, אתה לא מתבייש? את כל זה השם עושה, הוא אומר, אתה עושה לי נחת רוח, שאתה בא לבית הכנסת, עושה שיעור, מתפלל, ואתה, במקום זה אתה מדבר? אני עוזב את הכל, אני בא לשמוע אותך, ואתה מדבר? שטויות. על זה כענש. בשביל זה, זה נראה. ודיברתי בית הכנסת, מה קרה? באמצע חזרת השני הציבור, אמרתי לחבר, אתה בא איתי אחר כך? מה זה אמר? לשון הרע? מה זה עשיתי על הרע? דיברת על בית הכנסת. ומי שעבר על שולחן ערוך יודע שמרן הבית יוסף, הוא לא מדבר קבלה, חסידות יותר מדי. לא, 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 הוא פשט. תראו בסימן קכ"ד, הוא מביא מדרש, מרן הבית יוסף, על איזה אמורה שפגש את אליהו הנביא, ואליהו הנביא מראה לו שיש 4,000 גמלים טעונים באף וחימה. והוא שואל את אליהו הנביא, למי זה? לאויבי ישראל זה? אומר לו אליהו, לצערי לא. זה מי שמדבר בבית הכנסת. מרן הבית יוסף כותב את זה. דיברת בבית הכנסת, מה קרה? כן, דיברת בבית של הקדוש ברוך הוא, זה שאומר השמיים כסאי והארץ אדום רגליים, ואתה אפילו לארון לא מגיע. אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מרחם עלינו, הוא לא שולח לנו אותם כדי לבדר אותנו. הוא שולח אותנו, הוא שולח אותם כאלה לכאן, כדי, הלו, תפתחו את העיניים, אני הולך לגאול, אתם רוצים למות? אתם רוצים למות מיתה נצחית? אתם רוצים להיות בגיהנם? אני לא רוצה אתכם שם. אני רוצה אתכם דקה. תחזרו בתשובה מכל הלב. אני מוחק לכם את הכל. אני הופך לכם את כל העבירות שלכם לזכויות. אתם לא מאמינים? הנה, תסתכלו, יכול להיות שם משיח. הוא חוזר בתשובה לעצמו. מה נגיד? מה נדבר? מה נענה? מה נצטדק? עוד סימן, עוד סימן, עוד סימן, ומנסים לעשות גם אצבעות. במקום לקחת ללב ולהחליט החלטות ולהגיד, אבא, די, גם אני הולך איתך עד הסוף. אני הולך איתך עד הסוף, זהו זה. לך איתו עד הסוף ולך איתך עד הסוף. מי יציל אותך, ביבי? מי ישמור עליך? אותו תפס מלאך המוות ככה, הצמיד לו את... מה זה, משהו מסוף העולם ועד סופו? מה תסביר לו, משטרה? הוא ככה, העולם ככה. ובתוך העולם, אתה לא רואה אותו, כשאני אומר לראות אותו, תמוד איתך. אז מי יציל אותנו מזה? הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. השם יתברך אומר, אני אציל אותך, אבל אני מלך אוהב צדקה ומשפט. תביא תורה, תביא מצוות ברצינות, אני מציל אותך. לא, אני שם סוף. נראה, אבל שם סוף? אתה בחור?
כן, שאלה אחרונה. לגבי המשיח שמעת שכולם התפלאו, מה זאת אומרת? שכאילו בעולם הזה לא יאמינו שהוא? כאילו כשהוא חי, לא יאמינו שזה? כן, לא יאמינו, כאילו אנשים יהיו מופתעים כאילו שבאמת יש את הדבר הזה משיח, ושהכל אמת, שהקדוש ברוך הוא אמת. לא, שזה אומרת שהוא משיח? כן, כן, הוא מופתעים שהוא דווקא המשיח. כמעט, הוא אדם פשוט. זה אדם חשוב, כן. לא, פשוט, הוא שואל אם זה אדם פשוט. יכול להיות גם פשוט ויום חשוב, אבל יש גם, יכול גם, יש יותר, אני חושב לפעמים שיש את האדם יהיה חשוב, האדם חשוב מאוד. באישיות אולי, אבל בעיני האנשים, כאילו זה היה בן אדם פשוט מן הסתם, כאילו זה לא היה מין. כן, כן. מן הסתם. אבל יכול להיות גם שרב גדול, אבל לא, הוא מופתן דווקא הוא המשיח. המשיח נמצא בירושלים, לא בגדר, אי אפשר לדעת, לא יודע, אין לי מושג. אין לי מושג. כמו עוד מישהו שבבית כנסת. כן, נמצא בארץ. הוא חי והוא בארץ, ולא יודע לי כיפה הוא אמץ. גם לא יודע. טוב, רבותיי, רק בואו נמציאת של המשיחים, משיח הספרדי, משיח אשכנזי, זה משיח ליום של השולחן. יהיה משיח אחד וזהו, זה גמר. משיח, וזהו, זה משיח. משיח לא יודע שהוא משיח. ממש לא יודעת, הוא לא. מה שאמרנו, במקום לקחת ברצינות ולקחת בלב ולעשות מה עושים מזה, רבותיי. אני רוצה, חז"ל אומרים שכל המתלוצץ על דברי תורה חס וחלילה, על דברי חכמים, נופל בצואה בתחתונה. אני ראיתי את זה. ראית את זה? תספר לנו. מה זה צואה בתחתונה? הייתי פשוט צוער בתחת באיזה סוג של מדור בגיהנום, אמרתי לכם שיש כמה מדורים שם, זה היה אחד מהם, ואני פשוט ראיתי את המלאכה עליי, שאמרתי לכם בהתחלה, תגידי, מה זה, זה בריכה? זה בריכה, זה ים, זה פשוט ים, בגודל של הים שיש. ענק, אבל זה מקום מפחיד מאוד, מאוד מפחיד, הכל חושך, יש צוער בתחת, ובפנים יש מלא מלא אש, והמלאכה בעלה שאמרתי לכם, עם הסקנים והכל, אז הם נמצאים שם, ומחזיקים שעות משדש וזורקים לשם אנשים. פשוט, והנכון שאתם אומרים לצוות 18 ממית ומחיה, אז על זה מדברים. הקדוש ברוך הוא פשוט מחיה את הבן אדם וממית אותו מחדש. הוא מחיה אותו, ואז הוא נופל בתוך הצוער תחת, ואז הוא נשרף לבד. ככה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, נצח לצחים, לא נגמר. לגבי ספרדים, אשכנזים, חסידים, כל מה שיש לנו פה, כאילו... אין ספרדים, אין אשכנזים, אין גיאוגרפיה, אין כלום. יש יהודי, יש נשמה, יש לו תיק אישי, ושיחליט אם הלך עליו או לא. זה אני מתמימות, לא מתוך עכשיו ניגוע. אל תעשו בדיחות לפני שהיינו שם גם לצעור תחת, כי יש גם דבר כזה, כן? כל אחד חושב שלי זה לא יקרה, אנחנו אלופי העולם שלי זה לא יקרה. אבל אחר כך שזה קורה, אז הוא אומר, למה זה קרה לי? גם במקום הזה ראיתי הרבה אנשים, בוא נגיד, תראה, אנשים גם, היה גם אנשים שהתפלו שלהם שם, היה גם שם אנשים דתיים, ראיתי גם שם אנשים דתיים. יש דתיים. יש דתיים שם, כן. אבל זה דתיים שאמרו, יאללה, אפשר לדבר עם בנות, אפשר לעשות זה, אפשר זה, אפשר זה, וזה, היה. אני אתן שם לך, אבל אני לא יודע. מה? אני רק שם, אולי. יש, יש. החרדים שחקו את החרדים, אבל לא באמת חרדים. יש מישהו היה צדיק היום שקראו משהו שהוא צדיק? כן, יש כאלה. אמרו לחלור. מה? יש כאלה אנשים שפה הם שחקו את החרדים, ולמעלה הם כאילו בגיהנום. ו... מי שמתגבר, וואי, זה שכר ענק, באמת, כאילו, למי שמתגבר, יש כאילו, בדמיין, לפי מה שאני ראיתי שם, יש כל מיני היכלים, חדרים כאלה. ומי שמתגבר על איזשהו חטא, אז כאילו, יש היכל מסוים גם של אלה שמתגברים על החטא, יש היכל מסוים לאנשים האלה, ממש בשבילם מסוים, וזה גם ממש היכל נקרא גבוה, היכל הזה, כאילו, היכל גדול. היה לנו מעלה גדולה. ומי שעושה ההפך, עושה מצוות מתוך צער קשה לו? מי שעושה מצוות, למשל, ובכל עושה מצוות, אז גם זה ממש, ממש גדול שכר. איך יודעים את גודל השכר? איך אתה יודע על זה יש שכר גדול? איך מראית משקל? אתה רואה משקל, אתה רואה גם טעור חזק, אתה רואה, אתה מבין. זאת אומרת, כשעוברים את המצווה, אז מה קורה? מה?
כשאומרים הבן אדם הזה, הנשמה הזאת, היא עשתה מצווה כזאת, ואז, או במקרה שלך, עשית כך וכך. אז כשאני הייתי בבית דין, היה אור במדוקות צבוי, צדיק, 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 ככה. וזה היה הרגשה ממש טובה. אבל את השכר, מאיפה אתה יודע? מה שאתה אומרת? איך אתה יודע מה הגודל של השכר? איך אתה יודע שזה יותר ופחות? זה לא הבנתי. אבל לפי האור שזה חזק, לפי האנשים שאומרים לך, הכל לפי המשקל, אתה רואה שזה יותר גדול, שזה יותר גבוה. אז זה שוקל יותר? זה שוקל יותר, זה שוקל יותר. אתה מבין גם, אני לא יודע להסביר לך את זה. אתה רואה שיש אור שנדלק יותר חזק? כן, יותר חזק. האור, וזה גם האור הזה שראיתי בהתחלה במנהרה, זה אותו האור, הכל זה אותו אור. ראיתי הרב עובדיה יוסף, כן, אבל הוא לא היה כמו כולם, הוא היה פשוט חתיכת אור, פשוט אור, כאילו, ממש אור גדול יפה. זה לא היה דבר כמו שכל השיר שראיתי שם שהיו נהיים כמו בעולם הזה, זה משהו יפה והכל, הוא היה נהיה פשוט חתיכת אור, פשוט, כולו אור פשוט. ברגע שאתה רואה נשמה, נשמה זה גם בלי, אין לה ידיים, רגליים, עיניים, רואה שזה הכל, אין את זה, אתה פשוט רואה, כאילו זה בצבע, אני אגיד לכם בערך, כזה צבע צהוב לבן כזה, סוג של רוח, אין לה עיניים, אין לה פה, אין לה כלום, אתה יודע מי זה, הוא לא מדבר איתך משהו, אתה יודע מי זה, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה יודע מה הוא עושה בחיים שלו, הכל אתה יודע עליו, אתה יודע גם איפה הוא נמצא. ראיתי אנשים שאני מכיר, הייתי את אבא שלי, כן, והוא די סמר לפי מה שהייתי, כאילו הוא היה מאושר שם, והוא לחץ לי גם את היד והכל. זה? את אבא שלי, כן, וגם סבתא שלי אמא שלי ראיתי שם. אז רגע, רק שנייה, יש אנשים שאפשר לראות את הדמות שלהם שם, שאתה רואה אותם, אתה יודע, זה סבא, זה סבתא, זה קרוב משפחה, ומצד שני, אתה אומר, אני רואה אור, אין לו פנים, אבל אני יודע מי זה. ובבית דין של מעלה אתה אומר שהיו שלושה דיינים בבית דין, והבית דין הזה מורכב מהרב עובדיה יוסף, שהוא היה באמצע, הוא היה בבית דין. אמרת הרב אלישיב, את השלישי אתה לא זוכר. אם נגיד שמות אתה יכול להיות שזה לזכור, הרב מרדכי אליהו. הבן איש חי. הרב כדורי. הרב כדורי השלישי. איך בן אדם זוכה שצריך להיות דיינים כאלה? לא, זה לא זוכה שדיינים כאלה, מפני שדור דור בשופטיו, דור דור בחכמיו. אנשים שנפטרו לפני ערב שנה, פגשו בבית דין של מעלה, את הרמב״ם. אנחנו היום רואים את הרמב״ם שם, זהו. אלא כל דור ודור עם החכמים שלו ועם הדורשים שלו, הם עצמם שופטים את הדור שלהם. אז הבית דין זה דבר שמתחלף. אז הוא מביא, הוא אומר שיש 24 סוגים של בתי דין של מעלה. זה עוד בית דין אחד, יש 24 סוגים. יש בית דין של מעלה לאלה שנפטרים לגברים והולכים להישפט שם. יש בית דין של גויים. יש בית דין של הנשמות שכל שנה ושנה בהשכרה, שעושים להם השכרה, מביאים אותם לבית דין שמה, זה כבר בית דין אחר. יש בית דין אחר שגוזר מה יהיה בעולם. יש 24 סוגים קו דלת של סוגי של בתי דין, הדיינים שמאיישים אותם שמה זה מה ששופטים את הדור שלנו, זה החכמים שלנו, אבל שאר הדברים זה לא חייב להיות חכמים שהיו פה בעולם הזה, אלא זה יכול להיות גם כמו מלאכים, והקדוש ברוך הוא בדינו, השם הוא בדינו. דבר על המיקרופון. הוא שאל איזה אנשים שם אמרו לי שהייתי צדיק, כאילו מי האנשים האלה, אז בתוך העולם הזה היה אלפי אנשים, מלא, אפילו אנשים שאני לא מכיר, מלא נשמות, מלא מלא אנשים, והם כאילו פשוט אמרו צדיק צדיק, אז זו מצווה שעשיתי. על כל מצווה שעושים מכנים אותו צדיק, על כל עבירה שעושים מכנים אותו רשע. איך זה ביחד? שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. כל אדם שעולה למעלה הוא מגיע לשם עם תיק, הוא פותחים את התיק ורואים מה יש לו עבירות, הוא הולך להתנקות. מצוות הוא לקבל, אז זה שכר, זה חכה לתחיית המתים. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אם הוא שילם את העבירות שלו פה בעולם הזה, הוא יעלה למעלה, זך ונקי, ולא יזכירו לו שום דבר. אם חזר בתשובה על זה, לא יזכירו לו כלום. אבל אם עלה לשם מעורב, אז מתחילים לעשות לו שם בורר. מתחילים להראות לו, זה מצווה, זה עבירה. על זה אתה תיענש, ועל המצווה אתה תקבל שכר. כן, כן, אם עובר ביסורים, ואני אסביר את זה, הרמב"ם כבר אומר את זה,
הרמב"ם אומר שאדם שחוזר בתשובה, חלק מהתשובה שלו זה איסורים, רק תלוי מה הוא עשה. אם זה עבר על מצוות עשה, יום הכיפורים מחפר את זה, בגלל שהוא חוזר בתשובה ומצטער על זה, בעיצומו של יום הכיפורים מחפש. אם הוא עובר על להבים, אז התשובה תולה, מנסים אותו אחר כך עוד קצת ניסיונות, ויום הכיפורים מחפר. אם הוא עבר על קריטות ומיטות בדין, אז תשובה תולה ויום הכיפורים, ויסורים במרקים. חייב שיבוא עליו יסורים שימרקו אותו מזה, ואחר כך נהיה בעל תשובה. ויש דבר אחד שהוא נקרא חילול השם, שהחילול השם אומר הכתוב, אם לא יכופר לכם, עד תמותון. זאת אומרת, רק המוות מחפר. מי שעבר את חילול השם, הוא גם צריך תשובה, וגם יסורים, וגם יום הכיפורים, ומיטה. אז מתכפר לו, אחרי המוות, אם הוא היה כל ימיו בתשובה, אז יתכפר לו על חילול השם אחד. תשמעו עוד פעם, אתם את השאלות האלה אתם יכולים לשאול את חז"ל. מה שנתן פה בשביל רק דבר אחד, אתם חוזרים בתשובה או לא? אתם הדתיים, כן, חוזרים בתשובה או לא? אל תשאלו שאלות על אחרים. שאל את עצמך, אני עובד בקריטריונים האלה, אני לומד תורה, אני מקיים מצוות, יש לי גמילות חסדים או הלך עליי? זה השאלה. מה אכפת לי מהאומה? אתם גם שמים לב שגם הוא אומר, עליתי, לא עניין אותי כלום. יכלתי לדעת איפה זה ואיפה זה ומה קורה והכל אני יכול לדעת. וזה לא מעניין אותי. מעניין אותי מה עושים איתי עכשיו, שם. אותי שוקלים. שמים אותי על המשקל, אותי שוקלים. יש כאלה שחזרו משם, שאחרי שהם בחרו ושקלו אותם והמאזניים שלהם היו פחות או יותר לכאן או לכאן. עכשיו צריכים להבין ששם, אם אדם נמצא חייו, אז הגזר דין הוא מוות, והמוות הוא מוות לעולם. אדם שמוצאים אותו פה להורג, אז בסדר, כמו שרבן יוחנן בן זכאי אמר, שהוא בכה לפני שהוא נפטר, אמר, אם זה היה מלך בשר ודם, שהייתי הולך אליו, הייתי יכול לשחד אותו. אבל מה אני שחד את הקדוש ברוך הוא? ואם זה מלך בשר ודם שהורג אותי, או גזר עליי גזיר דין מוות, אז יש עולם הבא, אני אלך לקדוש ברוך הוא. יש לי גן עדן. אבל אם השם יתברך, הוא יגזור. גזר הדין מוות, אנחנו הולכים אחר כך, זה מוות נצחי. את זה האדם צריך לקחת את תשומת ליבו ולחשוב על זה. הוא עומד בקריטריונים האלה או לא עומד בקריטריונים האלה? השם שופט אותו ונותן את כל ההזדמנויות עוד ועוד ועוד תחזור בתשובה. תתקן את המעשים שלך. תהיה לפחות רציני. קח את עצמך בידיים, קח לך ברצינות, תפסיק לחשוב שזה כלום וזה שום דבר, וזה לא יעשה לי כלום. זה לא נכון, זה לא נכון. פה הוא מסביר, ועוד הרבה מסבירים, על כל שנייה בחיים אתה תיתן דין בחשבון. רבותיי, הדברים האלה זה רק לחזק את מה שחז"ל אומרים. איך הם לא חוזרים? חז"ל אומרים, בחירה. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא תובע כל אחד ואחד, אומר איוב, עד שאני בולע תרוק, גם על זה יש דין בחשבון. אדוני אומר, למה דין בחשבון? דין על המעשה, וחשבון, כמה מצוות היית יכול לעשות באותו רגע שלא עשית את זה? לשון הרע זה דבר חמור. לשון הרע גמרא במסכת ערכים בדף ט"ו אומרת שמי שמדבר לשון הרע אומר הקדוש ברוך הוא לשר של גיהנם אני מלמעלה ואתה מלמטה נדון אותו ביחד. לשון הרע לאדם רשע. אז עוד פעם, צריך ללמוד הלכות לשון הרע. לפעמים כן, מותר לדבר על אדם רשע או להזהיר את הציבור מפניו. יש תנאים, אני לא אכנס עכשיו פה לכל ההלכות האלה. בתורה, אני מזכיר את זה הרבה פעמים, בתורה הכל מותר והכל אסור. אין דבר שהוא מותר לגמרי, אין דבר שהוא אסור לגמרי. הכל מותר והכל אסור. כל דוגמה שתיתנו לי, כל מצווה שתיתנו לי, אני אגיד לכם מתי זה מותר, אני אגיד לכם מתי זה אסור. כל דבר שתגידו לי אסור, אני אגיד לכם מתי זה מותר. כל מה שאנחנו לומדים זה כל מצווה ומצווה, זה עד לפה מותר, מפה אסור, עד לפה זה אסור, מפה זה מותר. זה כל מה שאנחנו לומדים. אז גם בלשון הרע אותו דבר. כמו שבת, צריך לשמור, אבל שיש פה פיקוח נפש, אז מרן כותב שכל הזריז מחלל את השבת אצל פיקוח נפש, הוא קורא לזה הרי זה משובח. פתאום מי שמחלל שבת הוא משובח. למה? הוא מציל נפשות, הוא מציל נפשות, הוא מציל נפשות, דבר גדול מאוד. אז זה יהיה מותר. בכל מצווה ומצווה. צריך ללמוד את זה.
עובדיה, עליו השלום, היה מדבר על רשעים, לשון הרע, מכנה אותם שמות, ואין בעיה. כי זה מותר, אלה חוטאים, מחטיאים, זה בסדר, מותר לדבר עליהם. יש אפילו אומרים שאפילו אסור להמליץ עליהם טוב, לדבר בזכותם מי שמחטיא את הרבים, אסור בכלל לדבר על דברים טובים. אלא מצווה לזה לדבר על הדברים האלה. זה תלוי מי. רק שלא נעשה דבר כזה, שכל מי שירגיז אותי, בוא נקרא רשע, ואני יכול לדבר עליו. זה לא. צריך לדעת את הכללים טוב טוב, ואם אדם נכשל, אז בשמיים מראים לו מה הוא נכשל ומה לא. אני רק רוצה פה לסיום לשאול את נתן שאלה אחרונה, והוא מספר שיראו לו את כל המעשים שלו, הוא בסך הכל בן 15 בחודש. לפני כמה זמן? יום שני, האחרון, לפני 3 ימים זה קרה. מישהו לא קרה? מה השתנה אצלו? אי אפשר לבוא בסוף, אתה כן מהתחלה. זה הליך, זה הליך. גם אני שחזרתי בתשובה, הייתי אש, אש עם ג'ינס וצבעוני. הייתי אש עם ג'ינס וצבעוני. זה תהליך. זה לא הוקוס פוקוס. ההחלטה היא החלטה בלב. הלבוש, ככה הוא בא אליי אתמול. בעזרת השם, יהיה לו בגדים. אין לו בגדים, ככה הוא הלך. זה הלבוש שלו שככה הוא הלך כל הזמן. זה הלבוש שלו גאו, אני אשית בגדים. אל בבקשה לא להסיט את הנושא. אז הראו לו את כל המעשים אחד אחד. אני אומר לך נתן, ואני שאלתי אותו לשאול אותו פה ליד כולם. אם אתה היית יודע, אמרו לך בשר, אמרו לך בשר הזה טרף, נבלה, היית אוכל? לא. לא היית אוכל. עכשיו אתה אומר בשנייה הזאת שיראו לך את כל החיים, שם למעלה דבר דבר. יראו לך גם מה נכשלת בשגגה. נכשלת גם בבשר טרף? אתה יודע שנכשלת גם במאכל. אני יודע, אני לא יודע. אבל כל מקום שהלכת ונכנסת, ידעת, פה זה לא טרף, אז מותר לאכול. כן. ובכל זאת יש שם טרפות ונבלות. בכל זאת יש. למרות שכתוב כשר, זה לא. כתוב רק כשר, אבל יש שם בשר של טרפות ונבלות. ובעולם העליון, בעולם העליון, מראים שזה, כל האכילה הזאת הייתה, היה מקרים של טרפה ונבלות. אבל לא הכל. אבל היה מקומות שלו. כן. הרוב היה בסדר, אבל היה מקומות שלו. זה גם סיפור רשע רשע? כן, היה הכל, הכל עבירה בעבירה. אפילו שזה היה השגגה. כן, רבותיי, זה גם מצאת היצר הרע, השגגה, השגגה, גם מי ששוטה רעל בשגגה הוא מת. יודעים את זה. גם מי שנופל מהגג בשגגה, הוא מגיע לאורתופדית מהר מאוד. והוא לא יכול להגיד לרופא שגגה, שגגה, נפלתי מהגג בשגגה, אחרת יכניסו אותו גם לגיהנם בשגגה, רק בשגגה, כל שמה עשו אותו מידה כנגד מידה. דנו אותו מגיל 13 גם בשמי. דנו אותו... איזה גיל? לא, אנחנו יודעים שמרשי, פרשת במדבר, שמתחת לגיל 20 יש לא פטור, אבל יש הנחה. אם אני בזמנו הבאתי ליזדים אחד שהוא קרא, זה קרה לו אחרי גיל 20. וזה דברים אחרים לגמרי. מי שעובר דבר כזה אחרי גיל 20, זה הוא רואה דברים אחרים לגמרי. הצעקות שם יותר חזקות, העונש יותר חמור. אבי חג'אני מפרדס כץ סיפר שהוא כל כך בכה שם, שאם היה אחר כך מקווה, היה ממלא את המקווה מהדמעות שהוא בכה שם, מהצער שלו. רבי חנן לבן הקשה אומר, רצה גם לא כמו לדקות ישראל, שכך כבר אין מורדות שאומר, כל אחד זמן סוצר דין תורה והרד. Yeah.